אני יכול לחלק מחמאות גם לבת, כדבר מקצועי שעושה את זה מצוין, ואני מאוד שמח שהיא גם הבת שהיא לצורך העניין הזה. אז שיהיה לכולנו בהצלחה ותהנו. טוב, אז ערב טוב לכולם, וקודם כל שלום, וכיף לראות שיש כל כך הרבה אנשים שמתעניינים ובאים. אני רוצה גם להודות מאוד לענת, ואני רוצה להודות לשלומו, ותכף אתם תבינו כמה אני צריכה להודות לשלומו בחיי. קוראים לי חגית גפן, אני מדריכה בעולם אחר, אני אקולוגית וזואולוגית במקצוע שלי, אבל אני כבר הרבה מאוד שנים, משהו כמו 20 שנה, פועלת בסיפור של חינוך לקיימות ולאיכות סביבה. מנכלית היום של ארגון שנקרא הרשת הירוקה. ולאט לאט תכירו ככה קצת את הסיפור. אני רוצה להגיד שהיום הסיפור שלנו הוא סיפור מאוד מאוד אישי. הוא לא הרצאה אקדמית, אלא באמת מתוך ידע שנצבר לאורך הרבה שנים, וחיים עם השבט, אותו שבט ציידים לקטים שיש, שאנחנו מבקרים בטנזניה, וחלקכם ראיתי כבר כתבתם שביקרתם שם באותו השבט, אז היום אנחנו קצת נשמע סיפור, ואני רוצה להגיד שכשאני הולכת למקום שהוא כל כך רחוק, תרבותית מאיתנו, זה בעצם מאפשר לי להסתכל כתמונת מראה על החיים שלי, חיים של תרבות השפע של עולם מערבי, ולבחון את החיים שלי, ולרגע אל תבינו שיש לי פה איזה מסר שאומר שאנחנו צריכים לחזור כמו, לחיות כמו ציידים לקטים, זה לא המסר, אבל באמת לנסות לראות איך חיים האנשים האלה, וללמוד קצת יותר על עצמי. אז אני מניחה שבמהלך ההרצאה תהיינה שאלות, אתם גם יכולים לכתוב אותן בצ'אט, אבל גם הרבה מהשאלות אני עונה עליהן במהלך ההרצאה, ובסוף תהיה כמובן זמן לשאלות, אז בואו נתחיל. כשהגעתי בפעם הראשונה למזרח אפריקה, זה היה כבר בגיל מאוחר יחסית בחיי, כבר הייתי, אחרי תואר שני, הייתי עם 4 בנים קטנטנים, 1, 2, 3, 4, טיק, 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 כזה, מהר, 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 ומשהו בי נפתח, והיה לי ברור שאפריקה, ומזרח אפריקה בעיקר, זה המקום שאני רוצה להגיע אליו, ולא מעניין אותי שום מקום אחר בעולם, אני עכשיו חייבת לחזור למקום הזה, היה לי איזה חיוך מרוח, הרגשתי את הלב שלי נפתח, ומה במקום הזה שכל כך עשה לי את זה, אז אני באמת, מרחבים מאוד גדולים, שקיעות וזריחות מהממות, אתם יודעים, שקיעות וזריחות לא יוצאות כל כך יפה בתוך התמונות, אבל הן עוד יותר יפות במציאות, ובאמת משהו, לא שלנו אין שקיעות וזריחות יפהפיות, אבל משהו במרחבים האינסופיים, משהו ב, יכול להיות גם בזיהום האוויר שהוא מופחת שם, מאפשר לך לראות את, את המרחבים ואת הטבע בצורה בלתי רגילה. אם אני רגע רוצה להראות לכם את המפה של כדור הארץ שמצולמת מחוץ לאטמוספירה בלוויינים, ואני תמיד שואלת אנשים, אני מניחה שאתם לא יכולים לענות עכשיו, אבל אני אתן קצת זמן לחשיבה, אם המפה הזו היא אמיתית או לא, כדור הארץ בחושך. והמפה הזאת היא אמיתית, אוקיי? ואז אני שואלת, מה לא אמיתי במפה הזאת? אז ברור שכשלוקחים מפה, לוקחים את כל התמונות ומשטיחים אותם, כי כדור הארץ הוא עגול. הדבר השני שנורא נורא חשוב לראות, זה שאנחנו רואים את כדור הארץ בחושך, מחוץ לאטמוספירה, אבל שימו לב, אין נקודת זמן אחת על פני כדור הארץ שיש חושך. כי כדור הארץ הוא עגול, והשמש מאירה מצד אחד, וכשבצד אחד של כדור הארץ יש אור, בצד השני חשוך. ולכן אין כזו נקודה באותו רגע נתון, לקחו את כל התמונות והדביקו אותם כך, ויש עוד דבר מעניין, שאין מצב שכדור הארץ נמצא בלי עננים עליו. תמיד יש לחות, תמיד יש עננים, לקחו את כל התמונות בלי עננים בחושך, ושמו והדביקו אותם. ומהמפה הזאת של כדור הארץ בחושך, אפשר ללמוד בעיניי המון דברים בהמון המון תחומים. זה מרתק, המפה הזאת בכל נושא שאני לוקחת אותה, מתאימה לי ומסתדרת. אתם יכולים לראות שיש אזורים שהם הרבה הרבה יותר מוארים, ואזורים שהם הרבה הרבה יותר חשוכים. ואם אנחנו קצת מדברים על קדמה, במובן של חשמל ואורות בחושך, כי זה מה שהתמונה נותנת לנו פה, אז אתם יכולים לראות שלמשל יבשת אירופה מאוד מאוד מוארת. אבל אם תסתכלו על יבשת אפריקה, יבשת אפריקה מאוד מאוד חשוכה. אתם רואים את הנילוס, אתם רואים את דרום אפריקה, יחסית מוארת, אבל יבשת אפריקה עצמה מאוד מאוד חשוכה. וחשוב להבין שזה לא שיש פחות אזרחים, פחות אנשים, אוכלוסייה שחיה באפריקה מאשר באירופה, ההפך. יש יותר אנשים באפריקה. פשוט לאנשים האלה אין אותו חשמל, אותה קדמה שיש ליבשת אירופה. ולמה אני מספרת את הדבר הזה?
כי אפריקה היא יבשת מאוד מאוד עשירה, חלקכם הייתם בה, היא יבשת מדהימה, יש בה הרבה מאוד מחצבים, יש בה הרבה מאוד תרבויות ושבטים ונופים, ושמעתם על היעלומים של דרום אפריקה, המחצבים שהפלאפונים שלנו עובדים עליהם, באמת יבשת מאוד מאוד עשירה, והרבה פעמים כשאנחנו אומרים אפריקה, נראה לנו כאילו אנחנו מדברים על מדינות עולם שלישי, ומלחמות ומחלות, היבשת הזאת היא יבשת קסומה, אבל המסר שאני רוצה להעביר מתוך המפה הזאת אומר, יבשת אירופה, שכל כך מוארת וכל כך מתקדמת היום, התעשרה על חשבונה של אותה יבשת אפריקה לאורך מאות שנים אחורה, ולקחה ממנה ושאבה ממנה משאבים יותר ויותר, ובעצם התעשרה על חשבונה של היבשת. וכדי להדגים את זה, אני רוצה להראות לכם את מפת אפריקה המדינית, שבעצם מראה לכם שיש פה חלוקה, ואתם רואים, שמישהו לקח את המפה הזאת, את היבשת הזאת, וחילק אותה בסרגל. אתם ממש רואים את הקווים הישרים בין המדינות, ברור שאלה לא גבולות גיאוגרפיים פיזיים, אלא אלה גבולות של מישהו שישב וחילק את אותה יבשת גדולה. והמישהו הזה זה באמת אותם האירופאים, שבשנת 1884, כמעט לפני 150 שנה, לקחו את היבשת, ישבו בוועידה אחת, ועידת ברלין, וחשבו בינם לבין עצמם, איך הם מחלקים את היבשת הזו, כדי שהם לא יריבו בינם לבין עצמם על המשאבים שהם הולכים להוציא מתוך היבשת. לא ישב שם אפריקאי אחד, שאמר וחיווה את דעתו על החלוקה הזאת. ובעצם מיבשת שיש בה תרבויות, שבטים, משאבים, האירופאים חילקו וחילקו ביניהם בתקופה הקולוניאליסטית את אותן המדינות. והסיפור שאני אספר היום מתרחש בטנזניה, אם אתם צריכים לראות את העכבר שלי, טנזניה נמצאת במזרח אפריקה, אתם רואים את ישראל, ים סוף, אתיופיה, יורדת דרומה לקניה, ומגיעה לטנזניה. שימו לב, אגם ויקטוריה, שנמצא בצפונה של טנזניה, הוא האגם הגדול ביותר ביבשת אפריקה, ותסתכלו את הגבול הצפוני שיש לטנזניה ביחד עם קניה, ואתם רואים פה איזה מגרעת קטנה, הסרגל שם איכשהו זז, תכף נדבר על הדבר הזה. אם אני רוצה להראות לכם רגע את המקום שבו התרחש הסיפור שלנו, וזו מפה של טנזניה עצמה, תבינו שטנזניה היא מדינה ענקית. אנחנו מדברים על 945 אלף קילומטר מרובע, כמעט מיליון קילומטר מרובע. הנתונים פה על 42 מיליון לא עדכנים, ברור שזה הרבה יותר גבוה כבר היום, אבל אנחנו מדברים על, אם אנחנו מסתכלים על מדינת ישראל, מדינת ישראל בערך 22 אלף קילומטר מרובע, תלוי מי סופר ואיך, בואו נבין שטנזניה היא משהו כמו פי 45 מגודלה של מדינת ישראל. ואנחנו בעצם טעים, דרך כלל, בטיולים המסורתיים שלנו, בחלק הצפוני של טנזניה, יש פה שמורות מקסימות ובאמת דברים מקסימים, וחשוב לי להראות לכם את אותה המגרעת שיש בצפון עם קניה, ויש פה הר שנקרא קילימנג'רו, שתכף נראה את התמונות שלו, הוא ההר הגבוה באפריקה, וכשישבו אותן מדינות אירופאיות בחלוקה, אמרה מלכת בריטניה, אמרה, אני אהיה מאוד נדיבה עם הגרמנים שבזמנו קיבלו, בהתחלה קיבלו באמת את טנזניה, אמרה, אני אהיה איתם נדיבה, לי יש כבר את הר קניה הגבוה, אני אתן להם את הקילימנג'רו, ולכן עשו את המגרעת הזו, והקילימנג'רו עצמו נמצא בתחומי מדינת טנזניה גם היום. הסיפור שלנו מתמקד, אם אתם נחתתם פעם בארושה, העיר הגדולה בצפון, לכיוון נגורונגורו, אנחנו נוסעים עוד דרום מערבה, בערך בסביבות המקום הזה, באזור של אגם שנקרא אגם אייסי, וכאן יהיה הסיפור שלנו על שבט הדזאבה, שבט הציידים לקטים. כאשר אנחנו מטיילים בטנזניה, צריך להבין, טנזניה היא מדינת עולם שלישי. וככזו, יש בה כבר כבישים, ויש בה כבר כבישים טובים, אבל הרבה מאוד מהכבישים בטנזניה הם עדיין כבישים שהם דרכי אפר, והדרך שלנו לטייל בטנזניה זה כמובן ברכבי 4x4, ואתם יכולים לראות את הרכבים שלנו כשאנחנו נוסעים, אז בכבישים אנחנו לא פותחים את הגג של הג'יפ, אבל כשאנחנו נכנסים לתוך השמורות, אנחנו פותחים את גג הג'יפ, יכולים לעמוד ולראות באמת את כל הטוב שיש מסביבנו בתוך השמורות. הנה הקילימנג'רו, 5,985 מטר מעל פני הים, אנחנו נמצאים על רמה מאוד גבוהה של 1,000 מטר, שימו לב, אם אני אגיד לכם שההר הזה הוא ההר הגבוה ביותר בעולם, אתם תגידו לי מה פתאום, אנחנו מכירים מישהו יותר גבוה.
הגבוה ביותר בעולם כמובן הוא האברסט, אנחנו מדברים על סדר גודל יותר גבוה, על 8,860 מטר מעל פני הים, אבל האברסט הוא שרשרת, הוא רכס של הרים, שאתם יכולים לראות פה את הקילימנג'רו, הקילימנג'רו הוא בעצם ההר הבודד, היחיד, הר געש כבר שאינו פעיל, שהוא הגבוה ביותר בעולם כהר געש אחד בודד. אז הנוף הזה, שאתה נמצא על קו המשווה, 4 מעלות דרומית לקו המשווה, ובעצם אתה רואה את הקרחון עד שיש על הקילימנג'רו, צריך להבין שהאדם הלבן לפני 150-170 שנה, בכלל לא נכנס לתוך יבשת אפריקה, האדם הלבן שט לאורכה של יבשת אפריקה כדי להגיע להודו ולסחור, עצר על החופים כדי להצטייד באוניות, אבל לא נכנס לתוך היבשת. האנשים, האדם הלבן ואירופה, לא הכירה את תוך יבשת אפריקה עד שלבים מאוד מאוד מאוחרים, אוקיי? וכשהתחילו להגיע המיסיונרים והרפתקנים הראשונים שנכנסו לתוך יבשת אפריקה, והתחילו לספר שעל קו המשווה יש הר גבוה שיש עליו קרחון עד, האירופאים לא האמינו. איך זה יכול להיות שעל קו המשווה יש קרחון עד? ובואו נראה אותו ככה במלוא הדרו, גם מהטיסות שאנחנו טסים ורואים אותו, וגם מנופים קצת שונים, ולספר לכם שכולנו שמענו על ההתחממות הגלובלית ועל שינויי האקלים, ותראו מה קורה, קרחון העד הזה, ואנחנו רואים את זה בעיניים שלנו משנה לשנה, קרחון העד הזה הולך ונסוג, תראו מה קורה בשנת 1993, איך נסוג בקרחון יחסית למה שהיה פה בעבר, תראו מה קורה בשנת 2000, ואני כבר 15 שנה אומרת למטיילים שלנו, בשנת 2020 כבר לא יהיה קרחון עד על הקילימנג'רו, ולצערי הרב אנחנו רואים את זה, יורד שלג, אבל כבר אין את הקרחון, הקרחון נמס. מה עוד תפס אותי במזרח אפריקה? זה הסיפור הכל כך מדהים של נופים מגוונים, מגוון של בתי גידול, מרחבים מאוד מאוד גדולים, אני רואה שאין לי פה המון תמונות של הנופים, אבל באמת מגוון מאוד מאוד גדול של בתי גידול. וכמובן שאי אפשר לדבר על אפריקה בלי לדבר על בעלי חיים. שמורות הטבע, אלה שמי שכבר היה פה וטייל איתנו, ושמע את ההרצאות של שלמה, ובאמת גורם לכולנו להגיע לשם פעם אחר פעם, וכל פעם להיות מופתעים ומרותקים מחדש, זה סיפור של בעלי החיים. שמורות טבע מאוד גדולות שבני אדם לא פוגעים בהם, ובעצם אפשר להגיד מערכת אקולוגית שעובדת בצורה בריאה. מערכת אקולוגית שפשוט חיה ונושמת ובועטת, כפי שהטבע צריך להיות וכפי שהטבע בעצם מתקיים ללא הפרעה של בני אדם. כמובן שהבאתי פה תמונות של יונקים גדולים, אבל מגוון העופות, החרקים הם מאוד מאוד גדולות, גדולים. מי שלא ראה מימיו ג'ירפה הולכת בטבע, החיה הצילית הזאת, מתנה, באמת מתנה מאוד מאוד גדולה. מי שלא ראה את הפיל האפריקני, בעל החיים היבשתי הגדול ביותר על פני כדור הארץ, שחי בצורה טבעית עדיין, בתוך השמורות. שימו לב, זכר פיל אפריקאי יכול להגיע למשקל של 6 טון, אנחנו מדברים פה על מסעית מאוד מאוד גדולה. פלא בריאה מדהים, שבאמת אני מאחלת לכל אחד מאיתנו לראות אותו לייב וליהנות ממנו. והסיפור שלנו בתוך השמורות האלה ובביקור שלנו בטנזניה, בעצם אומר שאנחנו נמצאים בתוך הכלוב. אנחנו נמצאים בתוך הג'יפ. המילה ספארי בסוואילית, שזו השפה שמדברים במזרח אפריקה, המילה ספארי בעצם המשמעות שלה הוא מסע, ובעבר האדם הלבן שהגיע בתקופה הקולוניאליסטית לאפריקה, והיה שם, היה יוצא למסעות של צייד, היה יוצא לצוד בעלי חיים, גם בשביל לשלוח אותם חיים לאירופה, גם בשביל לשלוח את האורות שלהם לאירופה, והיו צדים בעלי חיים. אנחנו היום כמובן לא צדים בעלי חיים, בתוך השמורות בטח לא, ובמקומות אחרים אנחנו בטח גם לא, אבל אנחנו בעצם צדים את בעלי החיים בעיניים, ונמצאים בתוך המערכת הזאת כאילו, לא כאילו, אנחנו האורחים, והם בעצם מתנהלים. אתם יכולים לראות את ההתנהלות הזאת, אפשר לראות את בעלי החיים שלמדו מגיל מאוד מאוד צעיר, שהג'יפים לא עושים להם שום דבר, ובעצם הם מתנהגים בצורה טבעית לגמרי, מאוד מאוד קרוב לג'יפים. אתה יכול לראות הזדווגות של הריות מתחת לג'יפ שלך, כשבאים ממש מטר מתוך, ליד הג'יפ. כלומר, ההתנהגות שלהם היא רגילה, והם יודעים בדיוק שהג'יפים הם לא עושים להם שום דבר. שימו לב, הם עד כדי כך רואים בג'יפים כמשהו שלא עושה להם שום דבר, וחלק מהמערכת שלא פוגעת בהם, שאתם יכולים לראות פה את הצ'יטה. בעל חיים היבשתי, המהיר ביותר, רצה מהר מאוד, הצ'יטה, משהו כמו 110
120 קילומטר בשעה, למרחקים אמנם מאוד קצרים, היא חיה במרחבים האינסופיים האלה, בשטחים פתוחים, והיא צריכה, ויש לה יתרון, ואפשר לראות אותה, מחפשת כל פעם מקומות, זה יכול להיות מקומות גבוהים קצת, כדי לראות מה קורה בסביבה, זה יכול להיות קן של טרמיטים, זה יכול להיות כל גבעה שנמצאת, והנה אתם רואים אותה גם מוצאת בג'יפים איזשהו מקום לתצפית נפלאה, כדי להסתכל, תראו את התמונה המהממת הזאת, בתוך אחד הטיולים שלנו עם עולם אחר. אז, אבל מה אני רוצה להגיד? שכשאנחנו נמצאים בתוך הג'יפ, אנחנו ג'יפ, ישות ג'יפ לבעלי החיים, לאותה מערכת אקולוגית. כאשר אנחנו יורדים מתוך הג'יפ, ואפילו רק לרגע, ואפילו, והולכים טיפה רק מאחורי השיחים כדי לעשות פיפי, אנחנו הופכים להיות חלק מהמערכת האקולוגית. אנחנו כבר לא בזהות הג'יפ שהיינו בקודם, אלא אנחנו הופכים להיות חלק מהמערכת, וזה אומר שבמערכת הזו יש גם בעלי חיים טורפים, אתם רואים פה את הלוויות, יש פה באמת בעלי חיים טורפים, וצריך מאוד מאוד להיזהר, אנחנו כמובן יודעים איך לעשות את הדבר הזה בשמורות, ואם אנחנו חייבים, חייבים בתוך שמורה לרדת לשירותים, ואי אפשר להתאפק עד הנקודת הצירה שלנו, אנחנו עוצרים את הג'יפ במקום בטוח, וממש הולכים צמוד אל הג'יפ, כשעדיין הזהות שלנו היא ג'יפ, ומאחורי הג'יפ עושים פיפי. לא יכולתי, לא התאפקתי להביא גם תמונה של נמר שאנחנו רואים, נמר, בעל חיים ביישן, חזק, סוליטרי, חי לבד. שימו לב, הוא הצליח לצוד פה דורבן, כשנמר מצליח לצוד בעל חיים, הדבר הראשון שהוא עושה כדי שלא ייקחו לו את בעל החיים, בעלי חיים אחרים, את הבשר, את האוכל, את הטרף, הוא מיד מעלה אותו על העץ. אז אלה גם דברים שמזדמן לנו, ואנחנו מצליחים לראות בטיולים, ובעלי החיים הוא סיפור שאי אפשר לנתק אותו מאפריקה. אבל אני רוצה לספר היום ולהתמקד היום דווקא במשהו קצת שהפתיע אותי, כי אני הגעתי לאפריקה כזואולוגית, ובעצם עם השנים התאהבתי יותר ויותר באנשים שנמצאים שם, והדבר המעניין מאוד בטנזניה הוא שיש שם מעל 120 שבטים שונים. בטנזניה, כולם חיים בשלום אחד עם השני. עכשיו שימו לב, כשאני אומרת שבט, שבט זו קבוצה של אנשים שיש לה איזושהי אמונה משותפת, איזושהי אמונה באיזשהו סוג של אלוהים, יש להם שפה משותפת, יש להם טקסים משותפים, והם חיים ביחד. עכשיו, שבט יכול להיות מיליון אנשים, או כמה מיליוני אנשים, אבל גם יכול להיות 5,000 איש. זה לא העניין של הגודל, זה העניין של הזהות. וצריך לדעת שבאפריקה אין בן אדם שלא שייך קודם כל לשבט שלו הוא נולד, אוקיי? מאוחר יותר הגיע האסלאם, מאוחר יותר הגיע הנצרות, תכף אני אתמקד על זה כשאני אספר על מוסטפה, אבל האיחוד שלך קודם כל הוא השבט שלך. ובעצם בטנזניה יש משהו ייחודי ביותר, שקשה מאוד לראות אותו במקומות אחרים, שביום אחד אתה יכול לראות את הרצף ההתפתחותי של בני האדם לאורך האבולוציה. אתה יכול לראות שבט של ציידים לקטים, שעליו אנחנו נספר היום, אבל שזה האדם הקדמון ביותר, שככה בני האדם התפתחו והתחילו את חייהם. קבוצות קטנות שמסתובבות בשטח פתוח ונודדות ועוברות ממקום למקום, ציידים לקטים, תכף נרחיב על זה, שבעצם הם חלק מאותה מערכת אקולוגית, אוקיי? ומצד שני, אתה כבר יכול לראות את התהליך של הביות, תהליך של ביות של בעלי חיים וצמחים, שבעצם הקפיץ אותנו מדרגה כבני אדם. אתם יכולים לראות פה את שבט המסיים, ששבט המסיים אומנם לא ביית בעבר את הבקר, אבל כל חייו מסתמכים על אותו הבקר, אוקיי? הבקר שבני אדם ביתו, ואצל המסיים זה מאוד מאוד מעניין, והיום ההרצאה היא לא על המסיים, אבל אני אתן כמה אנקדוטות קטנות כדי להבין כמה מגוון המקום ואיך אתה רואה צורות חיים מאוד מאוד שונות, אבל אם הכל מסתמך על הבקר, אתם רואים פה את האנשים, הם מאמינים שאלוהים נתן שלושה דברים לעולם. הם מאמינים שהוא נתן את החץ וקשת לאותם ציידים לקטים, אוקיי? הם מאמינים שהוא נתן את המעדר לחקלאים, הם לא חקלאים, אוקיי? ומאמינים שהוא נתן את כל הבקר להם. כלומר, שימו לב, קודם כל זה מעניין, הם מאמינים באלוהים אחד שהוא לא גשמי. אנחנו חשבנו שאנחנו המצאנו את היהדות, יש עוד אנשים שמאמינים באלוהים אחד במונותאיזם, ושהוא לא, הוא בלתי גשמי, ושהוא נתן להם את כל הבקר. הם בעצם מאמינים שהם עם סגולה. הם מאמינים שאם הם רואים שבט אחר, שיש לו בקר, אלוהים נתן להם את הבקר, אז זכותם האלוהית
ללכת ולחמוס את הבקר ולהחזיר אותו אליהם, להשיב אותו אליהם למקום המקורי שבו הוא נמצא. וכל החיים שלהם מסתמכים על הבקר, אתם יכולים לראות גבר שהוא גבר, בוא נגיד, מכובד, עשיר, הוא גבר שיש לו הרבה מאוד פרות. אגב, כמעט ולא שוחטים את הפרות ולא אוכלים אותן. הם אוכלים בעיקר את העיזים, ולפעמים יש להם גם כבשים, בעיקר את הצון שיש להם. את הבקר שוחטים בטקסים מאוד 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 מיוחדים, אחת להרבה מאוד זמן, זה לא המזון השוטף, זה כמו, תחשבו, שאתה הולך עם עדר הבקר שלך, כולם יודעים מי אתה, מה המעמד שלך, כמה אתה עשיר, כמה אתה מכובד. תחשבו שלי יש כסף בחשבון הבנק שלי, אתם לא יודעים כמה יש לי, אבל יש כל מיני סמלי סטטוס שאתם יכולים להבין דרכם, אם אני עשירה או אם אני יותר צנועה בכמות הכסף שיש לי, ובעצם המסעים ממש מסתבכים על הבקר, ואם אתה מאוד מאוד עשיר, אתה לא תנסה רק עם אישה אחת, אלא אתה תנסה עם כמה נשים. יש פה תופעה של ריבוי נשים, ובעצם אנחנו יכולים לראות שם ולבקר בכפרים האלה, ולראות מאוד יפה איך הם חיים. אני לא ארחיב הרבה יותר מדי על המסעים, אבל זה מרתק גם לראות את המסעים. כמו שביעיתו מלשון המילה בית את בעלי החיים, גם ביעיתו את הצמחים, ואנחנו יכולים לראות שבטים חקלאיים שעובדים את האדמה. אתם רואים פה נשים שבעצם עובדות עם הפולי קפה כדי להפריד בין המוץ לתבן, כמו שאנחנו עושים בחיטה. אנחנו רואים חקלאות לכל אורכה של טנזניה, אנחנו רואים את העיר ארושה שהיא כבר עיר מאוד מאוד גדולה. כלומר, אנחנו מצליחים לראות את הרצף ההתפתחותי הזה, שמתחיל מהציידים לקטים, עבור לבני אדם שביעיתו כבר בעלי חיים וצמחים, עד לערים גדולות כמו שאנחנו מכירים אותם היום בתרבות שלנו של העולם המערבי. אבל הסיפור שלנו היום מתמקד, ואני חוזרת לאותו שבט של ציידים לקטים, שנקרא שבט ההדזאבה, הוא השבט שנמצא בטנזניה, ועליו אני אספר את הסיפור. וכשמם כן הם, כן הוא, שבטים של ציידים לקטים, הגברים צדים ואנשים מלקטות. אוקיי? שימו לב לטרמינולוגיה, זה לא ציידים לקטות, אני חושבת שצריך לקרוא לזה ציידים לקטות, אבל זה ציידים לקטים. והנה אתם רואים פה קבוצה של גברים ונערים צעירים יוצאים אל הציד כדי ללכת ולהביא מזון. עכשיו שימו לב, אין להם רובים ואין להם כני נשק. הציד שלהם הוא ציד מסורתי כמו שהתרחש לפני אלפי שנים, עם חץ וקשת, כשכל החומרים שהם בעצם צריכים כדי להתקיים, נמצאים להם שם בסביבה הקרובה. אם אנחנו מדברים על המיתר, המיתר יעשה של הקשת, יעשה על ידי גידים. גידים זה מה שמחבר בין העצם לשריר אצל בעלי חיים, מאוד גמיש, מאוד חזק, הם השתמשו בו. אוקיי? כל הענפים שאתם רואים, כל הקישוטים שאתם רואים, הכל מגיע מהסביבה הקרובה, וככה הם חיים לאורך באמת הרבה מאוד שנים. הסיפור של הציידים לקטים הוא כזה, שהם חיים בקבוצות קטנות, משהו כמו 20-25 אנשים, זה תלוי בכושר הנסיעה של בית הגידול, זה תלוי כמובן כמה מזון יש להם, והם נודדים ועוברים ממקום למקום בעקבות המזון שלהם. כלומר, הם פזורים בשטח, ובעצם מחפשים את המזון שלהם, שכל כולו הוא מזון לא מבוית, לא צמחים ולא בעלי החיים. הכל מגיע מהבר, אוקיי? אתם יכולים לראות פה ילד, שבעצם חשוב לי לספר לכם, אני קצת אדבר על מערכת החינוך בשבטים של ציידים לקטים, אין להם למשל כרוך טוב, לא התפתח אצלם כרוך טוב, והילדים לומדים את כל מיומנויות החיים מקבוצת המבוגרים שלהם, ואתם רואים פה נער צעיר שכבר מתחיל לצאת עם קבוצת המבוגרים, ולנסות ולצוד ביחד איתם. ההיכרות שלהם עם הטבע, אני חייבת להגיד, זה הרמוניה עם הטבע במובן שהם חלק מהמערכת, אני לא יכולה אפילו להגיד שהם מכירים את הטבע כמו שאני מכירה את כף ידי, כי אני לא מכירה את כף ידי כמו שהם מכירים את הטבע. הם חיים בטבע, הם מכירים אותו על בוריו, ותראו איזו יכולת מטורפת לצוד ציפור, שכמובן בורחת על נפשה ואפה על נפשה, יכולות מדהימות, הם מסתובבים בטבע כביתם, זה באמת ביתם. אז אלה הגברים הציידים, ומצד שני יש לנו את הנשים המלקטות. הנשים מלקטות את צמחי הבר. הנשים יוצאות למסעות של ליקוט כדי להביא צמחי בר ולבשל ולאכול והכל בר. אין חקלאות, כמו שאנחנו מכירים אותה, אין ביות של בעלי החיים. אני רוצה להראות לכם תמונה של הגברים יוצאים למסעות של ציד. יכולים לצאת גבר אחד בודד, יכולים לצאת בקבוצה, הם יכולים לצאת לכמה שעות, והם יכולים לצאת לכמה ימים.
אתם יכולים לראות פה גבר שמגיע לנקודה, זה אפילו לא בור מים, זה שלולית כזאת, זה מין גב מים, ירד גשם, ואתם יכולים לראות איך הוא רוכן כדי לשתות מהמים, ממי הגשם שהתנקזו פה, כשאתם רואים שהוא אפילו לא משתמש בכף היד שלו כדי להביא את המים אל הפה. שימו לב, גדעון, כשהוא רצה לצאת למלחמה, הוא עשה גיבוש לחיילים שלו, והוא בחר את אותם חיילים ששותים כך את המים, כשהוא שותה, ששותים כך, כי בעצם הידיים שלהם פנויות לחרבות שלהם, אלה אנשי השטח המיומנים, וכך הוא בדק את האנשים. בני שבט האדזאבה שותים כך עדיין את המים. עכשיו אני רוצה לספר לכם שיהיו פה כמה סיפורים שאני אספר, והם יהיו קצת לכאורה למי שיושב היום מול המחשב שלו, עם המזגן, כשבחוץ חם, בעולם המערבי, בתרבות השפע, יישמע מאוד מאוד מזעזע. אני רוצה לשים פה כמה דברים על השולחן לפני כל הסיפור שלנו, כדי שיהיה מאוד מאוד ברור. אחד, האנשים האלה מאושרים ושמחים בחלקם. שלמה, אנחנו רואים אותם כבר הרבה מאוד שנים, והאנשים האלה טוב להם. הם מרגישים שהם בגן עדן. יש להם את כל מה שהם צריכים בסביבה הקרובה שלהם, אוקיי? ואני רואה אותם לאורך השנים שמחים ומאושרים, וחשוב לי לציין את הדבר הזה, כי כשאני באה מהעולם המערבי, ובכלל כשאני באה לראות שבט, כל שבט שאני באה, אני, נקודת המוצא שלי אומרת, רגע, תשני את הדיסקט המערבי שלך בראש, ותבואי רגע להיות, ותבואי רגע להסתכל לכם חיים. לא ממקום שבא ואומר, בואו תשתנו, בואו תלמדו לקרוא, כי קרוא וכתוב זה טוב, אני לא חושבת שקרוא וכתוב לציידים לקטים הוא טוב. אני מנסה לראות את המקום, ממקום מאוד צנוע, לבוא ולראות איך הם חיים, בלי לנסות, וכמה שפחות לנסות, להשפיע עליהם ולהביא את העולם שלי אליהם, אוקיי? ולמה אני עושה את כל ההקדמה הזו? כדי לדבר איתכם על דברים מאוד קשים שאנחנו רואים, והם לא פשוטים, ואנחנו רואים השבט שבט האדזאבה עומד בפני הכחדה, בפני כיליון. שבט האדזאבה מונה היום משהו כמו 800 אנשים שנותרו, לא נותרו יותר מהם. כלומר, ברור לכם שכל המערכת הגנטית כבר אין מגוון גנטי, וזה כבר הכל בתוך המשפחה. ברור שהם הולכים להיעלם, ברור שהם באמת נכחדים, דברים לא פשוטים. אני רוצה רגע לספר על סיפור תוחלת החיים. תוחלת החיים נראה אצלנו, אתם יודעים, טנזניה, מדינת עולם שלישי, אם נדבר על ממוצע תוחלת חיים מטנזניה באופן כללי, אנחנו מדברים על 55-60 שנה במקרה הטוב. אצלנו אנחנו מדברים לאין ארוך גבוה, אצל בני שבט האדזאבה בתוחלת החיים יותר נמוכה. אנחנו מדברים על ממוצע של 45 שנה, הבעיה שם היא תמותה של ילדים, הסיכוי כילד לשרוד עד גיל 4 הוא בערך חצי-חצי, כלומר חצי מהילדים עד גיל 4 לא מצליחים לשרוד, וברגע שעברת את גיל 4 הסיכוי שלך לשרוד הוא גדול. אגב, זה לא אומר שלא תראה גם אנשים בני 60 ו-70, בני השבט, אוקיי? אבל הממוצע הוא באמת ממוצע, ממוצע נמוך. יחד עם זאת, את מחזור החיים שלהם הם משלימים, והם עוברים את כל השלבים של החיים שאנחנו עוברים גם. ציידים לקטים צריכים לנדוד בעקבות המזון שלהם, ואני אמרתי לכם שהם מתקיימים רק על צמחי בר וחיות הבר. ואם הם חיים, והם חיים באזורים של שבטים אחרים, שיש להם גם צון וגם בקר, הם אף פעם לא יצודו פרה של השכן, של שבט שכן. זה מחוץ לתחום בשבילם. הם חיים רק על המערכת האקולוגית הטבעית, וככאלה הם חייבים לנדוד בעצם ממקום למקום ולעבור ממקום למקום. שתי סיבות שבעתיין קבוצה של ציידים לקטים, של האדזאבה, מחליטה לעבור ולנדוד למקום אחר. הסיבה האחת היא אם במשך 7 ימים הציידים יצאו לצוד בסביבה הקרובה, עכשיו תבינו, סביבה קרובה יכול להיות 20-30 קילומטר, לא הצליחו לצוד, הם מבינים שהם צריכים ללכת ולחפש מקום שיש בו חיות בר. זה בדרך כלל בעקבות הגשם, הגשם מביא עשב ירוק, חיות הבר הולכות אל העשב הירוק, והם ינדדו גם בכיוון שלהם. הסיבה השנייה היא אם בן אדם מהשבט מת. כאשר בן אדם בשבט מת, הם לא קוברים אותו, אלא הם מניחים אותו תחת עץ הבאובב, שהוא עץ מאוד מאוד קדוש עבורם, והם הולכים וחוזרים אחרי 3 ימים. אם חיות הבר אמורות לאכול ולטרוף את גופתו של אותו אדם, תראו את המערכת, איך בעצם הכל חוזר לתוך המערכת, בחזרה לתוך המערכת האקולוגית, אוקיי? ואם אחרי 3 ימים
הם לא, הם חוזרים וחיות הבר לא אכלו אותו, הם, זה מצב מאוד מאוד קשה, הם יצודו בעל חיים, ישימו אותו על הגופה, כדי שזה ימשוך אותם את חיות הבר, במידה וזה לא קורה, יש בעיה מאוד מאוד גדולה עם הנשמה של אותו אדם, הם מתחילים בסדרה של תקסים כדי לחלץ את אותו אדם. אז אתם רואים פה רגע קבוצה של ארבעה אנשים, אתם רואים את האישה בצד שמאל, אתם רואים את התינוקת שיש לה על הגב, אתם רואים את הגבר המבוגר ואת הנער הצעיר, שבעצם כרגע עוברים ממקום למקום, נודדים, אוקיי? שימו לב שהם צריכים בכל רגע נתון להיות יכולים לקחת את כל מיטלטליהם ולעבור מקום. מה שאתם רואים עליהם עכשיו, זה כל מה שיש להם מבחינת חומר שהוא שלהם, אוקיי? אין להם, זה לא כמו אצלנו שיש לנו המון המון רכוש ובית, אני אגיד יותר מזה, זה אפילו לא כמו הבדואים הנוודים, שהבדואים הנוודים, יש להם גמל שעליו הם יכולים לסחוב, הם ביטו את הגמל, ויש להם גמל שעליו הם יכולים לסחוב את מה שהם צריכים. הדזאבה חיים עם כמות הציוד שהם יכולים לשאת, אין להם, הם לא צוברים ולא אוגרים, וזה כל מה שיש להם בעצם. ובאמת, לאורך השנים, כן. אפשר להפריע לך רגע פה עם שאלה. כן, בבקשה. לגבי הילדים, יש פה שואלים, ממה הם מתים? כאילו, למה הצמצה כזאת קבועה? תראי, אני ארצה בכל זאת להתקדם, עינת, ולענות אחר כך, יש הרבה מאוד סיבות לתמותת ילדים. אני חושבת שהיום יש גם סיפור מאוד מאוד קשה של, אמרתי כבר, מגוון גנטי, ויש גם מחלות, אגב, לא המחלות שבהכרח אנחנו מכירים, והילדים באמת, ואני חייבת, עוד מעט אני אתייחס גם לזה, ואספר שכשלא יורד גשם ואין מים, אז החלשים מתים ואין מזון. זה לא כמו אצלנו, שיש פה איזו דאגה סוציאלית לכל החברה, תכף נראה את זה בהמשך, ואולי זה קצת יענה, החלשים תמיד ימותו, זה אומר הזקנים ביותר והצעירים ביותר. והעזאבה היום עומדים באמת בתקופה מאוד מאוד קשה, אני אתייחס לזה בהמשך, כשנראה רגע את השכנים שלהם גם. בסדר? אז באמת אנחנו מבקרים אצלם, ובני שבט העזאבה מראים לנו איך הם מדליקים אש, ואני כל הזמן אומרת לעצמי, האם כשאנחנו הולכים, אולי הם מוציאים את הגפרורים ומדליקים להם אש, ובמשך הסיפור אני אראה לכם, אספר לכם גם את התשובה על הדבר הזה. אז באמת מה שאנחנו עושים בדרך כלל בטיולים שלנו, זה אנחנו מגיעים, אנחנו טיילים בטיול מופלא, ואנחנו מגיעים בשעות הבוקר אל בני שבט העזאבה, ואנחנו יוצאים עם הגברים לצוד. אנחנו יוצאים לצוד, מה זה לצוד? אנחנו לא צדים, אבל הם יוצאים לצוד, והם הולכים, והחוויה המרתקת בסיפור הזה בעיניי, זה שכשהם הולכים, הם רוצים לצוד. הם לא משחקים, הם באמת בתוך מה שהם עושים, אגב, הם גם לא עושים הרבה דברים כדי לרצות אחרים, הם נורא פרי ספיריט, כאילו, הם יעשו מה שטוב להם, והם הולכים לצוד, והחוויה של לראות אותם, מתקשרים בינם לבין עצמם. כשאנחנו עוד הולכים אחריהם, לפעמים זה בקבוצה, ואנחנו עושים רעש, ועדיין לפעמים לרוב מצליחים לצוד. אבל איך הם מסתכלים על הסביבה? איך הם מסתכלים, מה תנועות הגוף שלהם, כשהם רואים חיה והם הולכים לצוד? זה פשוט לראות את המערכת המדהימה הזאת של הציד, בכלל ללא קשר לדעתי אם הם הצליחו לצוד או לא. אחר כך אנחנו חוזרים בחזרה, אנחנו קצת משחקים איתם בחץ וקשת, ואנחנו שרים, רוקדים, תלוי בכל מפגש שיש לנו עם כל קבוצה, את מי אנחנו פוגשים, זה גם תלוי בהם ומה בא להם לעשות. ובעצם אני רוצה, ואנחנו בערב חוזרים אל הלוג'ה המפואר והמפנק שלנו, אנחנו לא חיים איתם. ואני חייבת פה לדבר קצת על שלמה, כי שלמה בעצם הכיר בחור שנקרא מוסטפה, שאתם רואים אותו פה בתמונה, במרכז התמונה. ושלמה היה הישראלי הראשון שבעצם מוסטפה חיבר אותו, ושלמה תקן אותי אם אני טועה, חיבר אותו לציידים לקטים, לשבט העזאבה. ותכף אני אספר את סיפורו של מוסטפה, אבל אני חושבת ששלמה הוא הראשון שהביא בעצם את הילים מישראל לראות את בני שבט העזאבה, הציידים לקטים בטנזניה. ואני חייבת לשלומו את החברות הזאת שנוצרה לי עם מוסטפה, ועל זה אני מודה לו כל חיי, ועודה לו כל חיי. ואני רוצה לספר לכם טיפה איך באמת, מה היה הסיפור. כשאני הגעתי בפעם הראשונה לשבט העזאבה, וואו, יצאתי עם הגברים לצוד, אני התחלתי לבכות. אני לא האמנתי שאני רואה את הדבר הזה בחיים קורה. ואני הרגשתי כאילו חזרתי הביתה, כאילו משהו בתוכי
צריך להיות פה. עכשיו, לצערי הרב, הגעתי לטנזניה, ולשמחתי הרבה, הגעתי לטנזניה בשלב מאוד מאוד מאוחר בחיי, אחרי שנולדו לי כבר ארבעת הבנים הקטנטנים שלי שהיו, וכשראיתי את הדבר הזה, לא עניין אותי שום דבר, אני רציתי לחיות משבט האדאבה. ויש לי ארבעה ילדים קטנטנים, וזיו בן זוגי, האיש שלי, בעלי, והוא ראה כמה אני חמה ומרגישה שכל הזמן עוצרים אותי ולא נותנים לי, המשפחה עוצרת אותי. ואני לא יודעת אם זיו היה אמיץ, טיפש או חכם, אבל הוא בא אליי כשהתאומים האחרונים שלי הקטנטנים היו בני שנה וחצי וסיימתי להניק אותם. הוא בא ואמר לי, חגית, אני רואה שאת נורא רוצה. קחי חצי שנה, אני מפרגן לך. אני אהיה איתך, אני אהיה עם הילדים בבית. קחי, צאי, את כל כך, כל הזמן רוצה לחיות איתם. ואז זה חייב אותי בעצם לשבת ולהגיד לעצמי מה אני עושה עם הדבר הזה. אני נוסעת או לא נוסעת, וישבתי ממש עם דף של בעד ונגד, ובסופו של דבר החלטתי שיותר חשוב לי להיות אימא ואשת משפחה, על פני לעזוב את המשפחה שלי הצעירה בגיל קטנטנים לחצי שנה. והסיפור הזה נשאר, ואני ממשיכה להדריך וממשיכה להגיע לעזאבה, וממשיכה להגיע לעזאבה, והסיפור הזה נשאר ונשאר. ולפני בערך 9 שנים חליתי במחלת הסרטן, והיה לי מאוד מאוד ברור שני דברים. אחד, היה לי ברור שאני מחלימה. הדבר השני שהיה לי ברור, זה שהדבר הראשון שאני עושה, זה אני קמה, חוזרת להדריך בטנזניה, ומגשימה את חלומי לחיות עם שבט העזאבה. הדבר הזה התאפשר בזכות שני אנשים שאתם רואים אותם כאן. אז הראשון הוא באמת מוסטפה. ומוסטפה אני רוצה לספר עליו טיפה, כי מוסטפה הוא איש, הוא לא עזאבה, הוא לא ציידים לקטים, הוא שייך לשבט אחר שגר באותה סביבה, שבט העיראקו. ומוסטפה, כנער צעיר, אומרים לו ההורים שלו, ואתה יכול לראות שם ילדים קטנים מאוד, הולכים עם העיזים, עם הצון, ויוצאים לראות את הצון, כמו קצת בתקופה תנכית כזאת. ובעצם ההורים שלו אומרים לו, צא לראות את הצון, ומוסטפה יוצא אל השטח עם הצון, ואתם יודעים, זה די משעמם, אתה כל היום, היום נורא מונוטוני, אתה הולך ביחד עם הצון, הם אוכלים, אתה הולך לשתות, הם חוזרים, חוזרים לביתה בערב, ויש שכנים, ובאותו שטח חיים בני קבוצה של שבט עזאבה, והוא בגילו הצעיר מכיר את הנער השכן, שהוא שייך לשבט האחר, לשבט הציידים לקטים, העזאבה. וילדים משחקים בינם לבין עצמם, ומוסטפה לומד ומתחבר, ולומד את שפת ההדזה, את השפה של שבט העזאבה. עכשיו, שפת ההדזה היא שפה של קליקים, יש בה הרבה מאוד קליקים, אין בה הרבה מאוד מילים, יש בה המון קונוטציה, ובאותה מילה יש מלא שימושים, יש המון חיקויים מהטבע, והוא לומד את השפה הזאת. אז מוסטפה בעצם יודע עכשיו כמה שפות. כי מוסטפה יודע את שפת העיראקו, שזה מה שההורים שלו מהבית, זה השבט שלו, קודם כל אמרנו שלכל שבט יש את השפה שלו, לומד את שפת העיראקו, לומד את שפת ההדזה של השכנים, הציידים לקטים, לומד את הסואלית, את הקיסואלית שמדברים בה במזרח אפריקה ובטנזניה, שהיא השפה הרשמית של טנזניה, ובגיל 10 אומרים להורים שלו, אחיך הקטן גדל, אתה תלך לבית ספר, ואחיך הקטן יראה את הצון. מוסטפה הולך לבית ספר, מוסטפה לומד גם אנגלית. הבחור הוא פלפל, הוא חריף, הוא אינטליגנט, הוא באמת מבריק. אני לא, באמת אין לי מילים לתאר. ושלמה, כמו שאמרתי קודם, מכיר את מוסטפה ובעצם הופך אותו למין מדריך מקומי שלנו ואיזשהו קשר שנוצר שהוא באמת מייצר לנו את הקשר. ומוסטפה, כשהוא גומר את בית הספר, מסיים את בית הספר, הוא מחליט, הוא נכנס למשך 7 שנים לשבט העזאבה ביחד עם אנתרופולוגים, קבוצת אנתרופולוגים אמריקאים שחוקרים את שבט העזאבה, והוא מהווה להם איש הקשר שמצד אחד יודע את שפת ההדזה, יודע את התרבות של ההדזה, הוא גדל בתוכו, הוא מכיר, ומדבר גם אנגלית. אז זה מוסטפה שבזכותו זה קרה. אורית, הדריך הייתי בעבר, בעבר הרחוק שלי גם הדרכתי במלכת המדבר, והיא הייתה רופאה בצוות שהייתי ביחד, דוקטור אורית מנור, ואורית, כשחליתי, הייתה איתי כמובן במהלך כל המחלה, והיא אמרה לי, חגית, אני יודעת שזה החלום שלך, אני איתך, אני מביאה איתי 2 תיקי רופאה, שלא משנה מה קורה, אני מטפלת בך. לא יכולה, באמת, זכיתי בדבר הזה, ובזכות 2 אנשים מקסומים שאתם רואים כאן, באמת אנחנו מחליטים
הייתה לנו קבוצה של נשים שהדרכתי, היה די מלחיץ, אתם יודעים, אחרי כימותרפיה, יש מה שנקרא כימוברין, מאבדים קצת הזיכרון, לא ידעתי אם אני ממשיכה לזכור, לא ממשיכה לזכור, אורית הייתה איתי, היה 10, לקחנו אותם בטיול, החזרנו אותם לשדה התעופה, ואחר כך אמרנו, נכנסים לשבת האדם. ואני אספר לכם היום בעיקר על, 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 על המסע הזה, למרות שמאז כבר עשיתי חודשיים, ומאז כבר עשיתי עוד שבוע, כל פעם אני גונבת ככה עוד פעם ועוד פעם כמה, כיכולתי להיות איתם. כשאנחנו בעצם שלחנו את קבוצת הנשים הביתה, אנחנו מגיעות ופעמיים בחודש מתקיים באזור שוק שנקרא, אני קוראת לו שוק מקומי מקומי, הוא לא שוק מקומי, הוא כאילו מכל השכונה, מכל האזור, מגיעים אנשים אל השוק הזה פעמיים בחודש, לא זוכרת אם אמרתי שבוע או חודש, אבל פעמיים בחודש מתקיים השוק הזה, ואני אומרת לעצמי, אנחנו רוצים להביא, אתם יודעים, כשמתארחים, נורא כיף להביא מתנות לאנשים המארחים, אני דואגת לא להביא לבני שבט העדה בשום דבר מהעולם המערבי, אני יודעת מה הם רוכשים אצל השכנים שלהם באופן טבעי, ואני דואגת להביא את הדבר המקומי שאותו הם היו רוכשים כנראה במילא. ואתם יכולים לראות, האדזאבה מאוד אוהבים לעשן, אתם רואים פה טבק, עכשיו טבק זו חקלאות, בסדר? ואנחנו מצטיידים בכמות של טבק כדי שנוכל לתת לבני שבט האדזאבה כמות גדולה, כמתנה על האירוח שלהם אותנו. קצת התרשמות מהשוק המקומי-מקומי הזה, אני רוצה להגיד שהוא שוק ש... יש באמת מגיעים מכל האזור ברגל ב, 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 בכל מיני אמצעי תחבורה, אבל מגיעים מאוד מרחוק. אנשים גם עושים עדיין סחר חליפין, גם כמובן שיש כבר כסף, אבל באמת אתה עדיין רואה את הסחר חליפין, אתה בקלות רואה נערה הולכת עם תרנגולת מתחת לכתף ולוקחת אותה אל השוק כדי להחליף אותו בדברים שהיא ובני ביתה צריכים. אני רוצה לספר עוד סיפור קטן, שכשאורית ואני מסתובבות ביחד, וראיתם אורית נמוכה, אני גבוהה, היא עם שיער בלונדיני ארוך, אני עם שיער קצר, באים אלינו אנשים, נוגעים לנו באור הלבן שלנו, ואומרים לנו מזונגו, מזונגו, האדם הלבן. ואז הם שואלים אותנו, האם אנחנו אחיות? האם אנחנו אחיות? עכשיו, השאלה הזאת היא, עושה כזה מין בינג, אמנם שם באפריקה אתה יכול להגיד זה אח שלי והוא לא האח הביולוגי שלך, אבל בשבילם, תשימו לב, כל האדם הלבן הוא ישות אחת, כמו שהג'יפ הוא ישות אחת לג'יפים, קודם כל, לפני ההיכרות, זה אדם לבן, זה מזונגו, אוקיי? וגם לנו יש את הנטייה המאוד, עם יד על הלב, המאוד ברורה לעשות את הדבר הזה, במובן של, תמיד אנחנו אומרים, כל הסינים נראים לי אותו דבר, כל הכושים נראים לי אותו דבר, נכון? אנחנו לא באמת מבדילים, אגב, גם כל השימפנזים לא נראים אותו דבר, והרבה פעמים זה נראה לנו אותו דבר. גם כל האימפלות שאנחנו רואים לא, הם לא אותו דבר. אז צריך להבין שגם אנחנו כלפיהם, ושימו לב איזה, איך אנחנו תמיד באים ורואים את זה רק מהמשקפיים שלנו, כשאנחנו כמעט ולא רואים את ה, גם איך מסתכלים עלינו אולי. אני אגיד וספר שכדי להגיע לאגם יאסי, לאזור שבו חיים בני שבט האדזאבה, צריך לנסוע באותם רכבי 4 על 4 שלנו, והכביש הזה הוא כבר משופץ, לפני 10 ו-15 שנה היה כביש הרבה יותר קשה להגעה, אבל בעונה היבשה, וצריך לדעת, אנחנו 4 מעלות דרומית לקו המשווה, אין חורף וקיץ כמו שאנחנו מכירים אותו פה באזור, בחלק הצפוני של כדור הארץ, אלא יש טמפרטורה קבועה כל השנה, והשאלה היא האם יש עונה גשומה או עונה יבשה, יש עונה גשומה ארוכה, עונה יבשה ארוכה, גשומה קצרה ויבשה קצרה. כלומר, צריך לדעת שכשלא יורד גשם, אין מים, אוקיי? אין מערכת של, של תשתיות שמביאה מים אל המדינה הכל כך גדולה הזאת במקום הזה, וכשאנחנו מדברים על זה שבישראל אין מים ואנחנו בשנת בצורת, שימו לב, אף פעם, אף פעם, אף פעם לא היה מצב שפתחנו את ברז המים ולא היה לנו מים, למרות שאנחנו בשנת בצורת, וגם לא הייתה לנו אמבטה וגם לא הייתה לנו בריכה. צריך לדעת שבמקומות האלה באפריקה, כאשר לא יורד גשם ואין מים, אז בעלי חיים מתים, ומזון, אין מזון, ואותם החלשים, כמו שדיברתי קודם על הילדים ועל הזקנים, לא ישרדו. וזה נורא מעניין, כי אמרתי לכם שיש 800 בערך בני שבט האדזאבה. לפני 3 עונות יבשות, משהו כמו 49 אנשים מבני שבט האדזאבה קיפחו את חייהם בדבר הזה. כלומר, צריך לדעת, הם חלק מהמערכת האקולוגית, ממש עדיין כמו בעלי חיים במובן הזה, והחיבור לאקלים בחוץ הוא מאוד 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 משמעותי.
ככה נראה האזור שבו נמצאים בני שבט העזאבה, זהו ערוץ הנחל שאנחנו עוברים אותו, אתם יכולים לראות פה, ערוץ הנחל מאוד מאוד יבש, אתם יכולים לראות שיש כאן באר, איך אנחנו רואים את זה, תראו שיש כאן שיחים קוצניים, ששומרים שהבקר לא ייכנס לקחת מהמים של הבאר הזו, ובעצם לשמחתי הרבה כשאנחנו מגיעים, תראו את אותו המקום, אחרי 3.5 שבועות אתם יכולים לראות שירד גשם, גשם ראשון אחרי עונה יבשה, וזה היה מזל מאוד מאוד גדול, כי הם האמינו שהבאנו איתנו את המזל הטוב, ובעצם ירד הגשם. מוסף הקובע עם איזושהי קבוצה שאנחנו ניפגש איתה, אבל כשאנחנו מגיעים, מתחיל לרדת גשם, הג'יפ שלקח אותנו עם כל הציוד, זורק אותנו מיד ומהר מהר בורח כדי לא להיתקע בשיטפונות שקורים שם, ואנחנו יורדים, אבל אין קבוצה. כמו שאמרתי לכם, האנשים האלה, הם, אני קוראת לזה free spirit, הם יעשו מה שטוב להם. והם החליטו, ערב קודם או זמן קודם, שהם עכשיו צריכים ללכת, והם נדדו. ובעצם אנחנו יורדות, ואז מתחיל לרדת הגשם עם כל הציוד, ומוסטפה הולך לחפש ולשמוע בשכונה איפה נמצאים העזאבה. ואחרי כמה זמן, זמן אפריקה, חוזר מוסטפה עם עגלה וחמורים כדי לקחת את כל הציוד שהבאים. חשוב לי לספר לכם משהו אחד. ערב קודם, אורית ואני יושבות בבית של מוסטפה ומנסות לחשוב מה אנחנו לוקחות איתנו, שמצד אחד לא יהיה יותר מדי ויכביד, ומצד שני יספיק לכל צרכנו. עכשיו, הרבה פעמים עשינו תרגילים כאלה של מה אני אקח איתי לאי בודד, ומה אני הכי צריך. לי יש כבר תשובה מה אני צריכה כשאני מגיעה לעזאבה. הדבר הראשון זה מים מינרלים, אנחנו לא יכולים לשתות את המים שהם שותים כמובן, והדבר השני שאני לא יכולה לשרוד בלעדיו זה אוהל, אוהל שמגן מפני נחשים, מפני עקרבים, מפני יתושים, ויש מלאריה, ובאמת זה משהו שאי אפשר, זה המאסט שאי אפשר לצאת בלעדיו. ואנחנו יושבות בבית ומוציאות ולוקחות את המינימום של המינימום של הציוד שאנחנו יכולות, ושימו לב, מוסטפה מגיע עם עגלה שתעזור לנו להיכנס פנימה לתוך השטח עכשיו. אם אני אשאל אתכם, האם האיש הזה הוא עזאבה, ציידים לקטים או לא? התשובה היא לא. ומה הסימן? וזה לא סימן הבגדים. חבר, בגדים אפשר להוריד וללבוש, זה בכלל לא סימן היכר, הבגדים המערביים שהם כבר מוצאים ומקבלים ונעזרים בהם. הסימן המאפיין פה הוא החמורים. פה אתם רואים כבר ביות של בעלי חיים, האיש הזה הוא מאותו שבט עיראק או השבט של מוסטפה, שבעצם הוא הביא חבר כדי שיעזור לנו לקחת את הציוד, ואנחנו מתחילות להיכנס לתוך השטח ברגל עם כל הציוד שלנו, למרחק של משהו כמו 10-12 קילומטר פנימה לתוך השטח. כשאתם יכולים לראות שבדיוק מתחיל גשם ובורות המים מתמלאים, אתם רואים את עצב העובב שכל כך מאפיין את אפריקה ומאפיין את האזור שבו חיים בני שבט העזאבה, ואנחנו נכנסים פנימה לתוך השטח, עד הנקודה שגם העגלה והחמורים לא מצליחים לעבור. אנחנו מורידות את כל הציוד שלנו, ואז מוסטפה שורק, ואנחנו צריכים ללכת עם הציוד הזה. כשבאה הקבוצה שתארח אותנו, הם היו בשוק מכמות הציוד שהבאנו. עכשיו, אני אומרת לכם מינימום, אין לתאר כמה מינימום הבאנו איתנו. אני חושבת שאולי זוג תחתונים להחלפה, מצלמה טובה, מצלמת פוקט, כמה ספרי קריאה שהורית הביאה, כי היא קוראת כל צהריים, ועל זה היא לא הייתה מוכנה לוותר. הבאנו את המים ואת האוהל כמובן, הבאנו את שני תיקי הרופאה, הבאנו איתנו את הציוד, את המזון שלנו. הבאנו את המזון שלנו איתנו משתי סיבות. הסיבה האחת זה לא ידענו כמה הם יצליחו לצוד וכמה אוכל יש להם, ולא רצינו לקחת מפיתם. והדבר השני הוא שמסיבות בריאותיות, אנחנו נמצאות בחור נידח שאין בו כל קשר אפשרי, ולמרות ציוד הרופאה שאורית הביאה, אנחנו אמרנו שאנחנו לא נוכל באופן מלא, כמובן, עם שבט הציידים לקטים. הם היו בשוק מכמות הציוד. הם בחיים שלהם לא ראו כזאת כמות ציוד שנמצאת בבת אחת של שתי בנות. הם ממש צחקו בהתחלה, זה היה מדהים לראות, תראו איך הם מסתכלים בסקרנות מה הדברים שאנחנו מביאים איתנו, הבאנו גם שני ג'ריקנים של מים שהם לא מינרלים לחוץ את הכלים שלנו. וכשאנחנו נכנסות אל הקבוצה הזאת שנדדה קודם, והגיעו בעצמם למקום הזה, הם אומרים לנו בואו תבנו את הבית שלכם כאן. עכשיו אנחנו הבאנו איתנו אוהל, אני לא זכרתי באיזשהו שלב אם לאוהל יש כיסוי נגד גשם, התפללתי שיהיה כיסוי נגד גשם, ומאוד מאוד שמחתי שיש כיסוי נגד גשם, כשראיתי שהקמנו את האוהל. ואז הם בעצם בונים את הבקתה שם, בדרך כלל בונים על האוהל שלנו.
ושימו לב איך הם בונים את הבקתה, תכף אתם תראו, הגברים אחראים לשלב השלד, לשלב הקונסטרוקציה, הם בעצם הולכים ומביאים ענפים די יחסית עבים מהסביבה הקרובה, בונים ככה חופרים כדי לתת את השלד היציב לבית, וצריך להבין שבדרך כלל הצעדים לקטים הם שבט שהם אנשים מאוד נמוכים, כי הם חיים באזור של בוש, אזור מאוד שיחני, אין יתרון לגובה מאוד גבוה, וגם את הבקטות שלהם הם בונים נמוך מאוד, ופה היה להם אתגר מאוד גדול לבנות מעל האוהל שלנו, אבל שימו לב, כל החומרים שהם צריכים כדי לבנות את הבקטה נמצאים שם. וכשהם צריכים עכשיו לקשור, הם ילכו אל העץ הקרוב, והם בעצם ייקחו את הקליפה של העץ כדי לקשור. Okay? אבל אני רוצה להגיד לכם משהו שהם לא אומרים לעצמם, אבל אני שמתי לב במשקפיים שלי, שהם לא יהרגו ויחסלו את העץ הזה. הם ילכו לעץ הזה ולעוד עץ יותר רחוק ולעוד עץ יותר רחוק, ויביאו את כמות החבלים שהם צריכים. כלומר, הם לא יגמרו את המערכת האקולוגית שבה הם נמצאים. הם חיים בתוך המערכת הזאת. אם הם לא חייבים, הם לא יחסלו. הם ישאירו את המערכת הזאת חיה ועובדת, ושימו לב, גם בגלל הסיפור של הנדידה, קצת כמו אצל בעלי חיים, בגלל שהם נודדים ועוברים ממקום למקום, כשאין מספיק בעלי חיים, שבעה ימים אין ציד, הם יעברו למקום אחר, המערכת האקולוגית משתקמת, וכשהם יחזרו אל אותו מקום, בעצם המערכת כבר תוכל להכיל גם אותם, כחלק מתוך אותו מאזן שנמצא באותה מערכת אקולוגית. אז זה לא דבר שהם חושבים עליו, אבל הם עושים אותו ככה, וזה מדהים לראות ולשים לב, תחשבו על התרבות שלנו, איך כשאנחנו מגיעים לבנות משהו חדש, איך אנחנו מחסלים קודם כל את כל מה שהיה פה קודם, ואז מתחילים לבנות, ואז אפילו אולי לשים גינה עם עצים שהם אפילו לא עצים מקומיים. הם בונים והם בגאווה רבה אומרים לנו, שימו לב, בנינו לכם בית, אבל תראו שעשינו לכם מרפסת, תראו את השטח הגדול שנמצא ליד האוהל, כדי שתוכלו לשים פה את כמות הציוד המאוד מאוד גדולה שהבאתם איתכם. עכשיו שימו לב, אז אני הבנתי שקודם כל הם לא יודעים לבנות כזה מבנה, זה היה אתגר אדריכלי, ארכיטקטוני מרמה ראשונה, ובית שהם מסתכלים עלינו ומסתכלים על הצרכים שלנו, וממש יודעים לקרוא את הדברים שאנחנו צריכים, והם יתאימו את הדבר הזה אלינו. אין כמובן מילה למרפסת בשפת ההדזה, אבל אפשר לדבר. וזה בעצם הבית שלנו שהיה למשך שלושה שבועות, שמנו פה את שיח האולדופאי מסביב, את הבננות שהבאנו לתקופה הראשונה שמנו למעלה, האוהל נמצא פה מלמטה, וכאן אנחנו חיים. לשמחתנו, מוסטפא הביא את הדבר המערבי, המתקדם והמפנק ביותר שאפשר לדמיין, זה שני כיסאות הנוח האלה, שבעצם היו איזה סימן ככה למשהו שהוא קצת אחר. אי אפשר לשרוד בלי אש. כל בוקר וערב הם באו לראות אם האש שלנו דולקת. עכשיו שימו לב, אצלם מה שקורה, זה שכל אישה בעצם בונה בקתה משלה. את הקונסטרוקציה יעזרו הגברים, אבל כל אישה בונה בקתה משלה. אנחנו תפסנו את האנשים בשלב שבו הן נדדו מאותו מקום שהם היו בו, יורד גשם, ואחרי עונה יבשה מאוד ארוכה, והן צריכות בעצם לבנות את הבקתות. שימו לב, בעונה היבשה, הם אפילו לא יבנו כאלה בקתות, אתם לא תראו את זה, אוקיי? בעונה הרטובה, כדי להגן על עצמם מפני הגשם, הם בונים את הבקתות. ומה הם משתמשים בעצם לכיסוי הגג של הבקתה? אתם יכולים לראות פה עץ בעובב ענק שנפל ומת, ובעצם את הם לוקחים מהקליפה של אותו גזע, זה גם החלקים היותר פנימיים של הקליפה, ושמים על החלק הראשון שהם בנו, ככה שהגשם שיורד מחליק והטיפות לא חודרות פנימה לתוך הבקתה. אז אתם יכולים לראות פה כל אישה בונה בקתה לעצמה, וכל אישה, ואתה יכול לראות מי משקיעה יותר ומי משקיעה פחות, ומי עצלנית ועושה רק שיהיה הבדלים מאוד מאוד מהותיים, כמו שאנחנו מכירים בתרבות שלנו. אבל אני רוצה שתסתכלו רגע על אותה ילדה שמצטרפת אל האישה הזאת לעבודה. ואני אמרתי לכם שאין בית ספר ואין גן ילדים ואין כרוך טוב, אבל הצעירים מצטרפים ולומדים בעצם את מיומנויות החיים מהמבוגרים. אז הנערות הצעירות, הילדות הצעירות נשארות עם קבוצת הנשים, הילדים הצעירים בהתחלה עם הנשים, אחר כך עוברים גם להיות עם הגברים, ובעצם אתם רואים אותה איך היא מצטרפת לכאן. עכשיו אני רוצה לספר לכם קצת על חיי החברה שלהם. כי יש אצלה מה שנקרא, בתקופה המסורתית, הייתה חתונה, היה נישואים של גבר ואישה, אוקיי? אבל אמרתי לכם שהם פרי ספיריט, הם
בעצם מאמינים נורא בטבע, ובזה שיהיה להם טוב. גבר יכול להיות נשוי לאישה, ולהיות איתה באותה הבקתה, כל זמן שטוב להם. ברגע שלא טוב לו, או שלה לא טוב, היא יכולה להגיד לו, לך מפה, לא טוב לי. והוא יכול להגיד לה, אני הולך מפה, לא טוב לי. כלומר, אין פה מחויבות לכל החיים. אני אגיד יותר מזה. גם אם היא חיה עם אותו גבר באותה בקתה, וביחד, היא יכולה ללכת ולקיים יחסי מין עם גבר אחר. התינוק שיוולד 9 חודשים אחרי, ביום שיוולד התינוק, הגבר שנמצא עם אותה אישה, הוא זה שיהיה האבא של התינוק הזה. ברור לכם שזה לא בהכרח התינוק הביולוגי שלו. אוקיי? עכשיו, אני כל הזמן חשבתי שכן, וואי, זה כיף להם, כל מי שרוצה הולך לפה, זה מין איזה קומונה כזאת עם איזה אורגיה שעוברים מאחד לאחד לאחד. לא, אתה יכול לראות אנשים שנמצאים בזוגיות לכל החיים, עם ילדים בבקתה ובחיים משותפים, ואתה יכול לראות זוגות שמתחלפים, ואגב, גם להיות באותה קבוצה, זה לא קבוצה שנמצאת ביחד כל החיים. אם אני הייתי עכשיו במשך 3 שבועות עם קבוצה אחת, כשאני חוזרת לשם, הם כבר לא יישארו ביחד. כי אם הם מרגישים שהם רוצים ללכת למקום, לקבוצה אחרת, הם עוברים ומתפזרים, ואז אני מוצאת אותם מפוזרים במקומות אחרים. כלומר, הם יעשו ויחברו כל פעם אנשים אחרים לקבוצות אחרות שנודדות על פני השטח. וחשוב לי לספר לכם שהקבוצות של הצעדים לקטים, השבטים של הצעדים לקטים ברחבי העולם, זה הקבוצות הכי שוויוניות, זה החברה הכי שוויונית שיש על פני כדור הארץ. כי היא חברה שאין לה צ'יף, אין לה מלך, אין לה מנהיג אחד, הם נודדים ויש להם הרבה הרבה קבוצות, אוקיי? והיא חברה שבה אין עדיפות לגברים על פני נשים, אין מישהו שצובר כוח, אין מישהו אחד שמחלק את כל האוכל ומקבל את הכוח, היא חברה מאוד מאוד שוויונית. יש תפקידים לגברים ולנשים, אבל היא חברה מאוד מאוד שוויונית. אז אתם רואים פה את הילדה שבעצם אמרנו שהגבר הרי לא יודע בדיוק אם הילד שלו הוא הילד הביולוגי שלו, אם הגנים שלו עברו לאותה אישה. אבל האימא, כי אנחנו יונקים כולנו, ויש לנו רחם לנשים ולכל היונקים, אנחנו תמיד הנשים תדענה, או הנקבות תדענה, שהתינוק הוא שלהן מבחינה ביולוגית, מבחינה גנטית. ואם אני לא הייתי יכולה לשאול של מי הילדה הזו, באמת, מי ילדה אותה, לא הייתי יכולה לדעת על פי התנהגות מי האימא שלה. כי בעצם כל הילדה, שוב, תראו מערכת חינוך בשבטים של צעדים לקטים, לא מכריחים ילד לעבוד. אם אישה עובדת ויש איזה אקשן, היא תבוא מרצונה, היא תבוא כי היא רוצה להיות שייכת, היא תבוא כי היא רוצה ללמוד את המיומנויות, לא מכריחים אותה, אף אישה, לא תראה אישה אומרת, בואי, אני הולכת עכשיו לעבוד, בואי תעזרי לי. לא. הילדים מיוזמתם באים כדי לבוא ולהתנסות, והם ילכו לכל אישה, וכל הנשים מתייחסות מאוד בסבלנות לכל הילדים, למרות שבדיוק כל אישה יודעת מהילד שלה. גם כשרואים הנקה, היום לצערי הרב, פחות ופחות רואים את זה, כי אמרתי לכם שיש פחות ופחות ילדים ופחות אנשים מהשבט, אבל גם כשרואים הנקה, לא תמיד אישה אחת יכולה להניק גם תינוק של אישה אחרת. זה משהו שמאוד מאוד עוזר להישרדות. בימים האלה, כשאישה מניקה והכל בסדר, היא תמשיך להניק את התינוק שלה, כי באמת אין הרבה תינוקות בשבט. ואתם רואים את הילדה הזאת, איך היא לומדת את המיומנויות, ומתנסה ביחד עם אנשים כדי לעשות. עכשיו, אחת המשימות שלי במסע הראשון הזה שהיה, אני נורא רציתי להתחבר עם אנשים, כי מי שהיה וראה, הגברים, אנחנו יוצאים איתם לצוד, והם סקסים, והם רצים, והם יש להם ביטחון. אנשים נורא בישניות. ולא יוצא כל כך להכיר אותן באמת לעומק, ואני אמרתי, אני רוצה בעיקר, בעיקר, בעיקר להיות עם אנשים ולראות קצת את ההתנהלות הנשית שלהם. ואז אחת הנשים אומרת לי, בואי, את רוצה להצטרף? ואני כמובן רוצה להתמנגל, אני מצטרפת לעזור בבניית הבקתה, ואני חייבת להגיד לכם שמאותו הרגע לא ישבתי לרגע, כי כל פעם שסיימתי לעזור לאחת, אך שנייה אומרת לי, בואי, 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 תעזרי לי פה את. בואי, תעזרי לי פה. אני עבדתי שם בפרך, אני הייתי עובדת זרה, מושלמת, שפשוט בגלל הרצון להתמנגל, עבדתי מאוד מאוד קשה, ואתם רואים אותי פה מתחילה ומבינה אחר כך שכנראה אני כבר לא יושב לנוח כמעט, כי כל פעם אחת אחרת קוראת לי לעבודה. שימו לב איך נראית הבקתה בפנים ומה יש להם בתוך הבקתה. אז בתוך הבקתה תמיד יש אש, אוקיי? או ממש בכניסה לבקתה. אתם רואים כבר בקבוק פלסטיק שהם מוצאים אצל השכנים, הם לא נגד פלסטיק, אם הם ימצאו כל דבר שיקל על חייהם הם יעשו. יש את הקשת ואת החיצים,
יש כבר יש קערות שהן כבר לא קערות טבעיות, שהן כבר רכשו בשוק. ושימו לב, על הקשת הם מייבשים פה נייר עיתון. עכשיו אני אומרת לעצמי, מה נייר עיתון? הם לא קוראים, בכלל בטנזניה, זה לא שאתה רואה עיתונים בקראטו, בקושי, כאילו אין, שימו לב, למה הם משתמשים בעיתון? עכשיו תגידו לי לנגב את הטוסיק? לא. תגידו לי להדליק אש? קלי קלות הם עושים את זה בלי את זה, הם לא צריכים נייר. אבל סיפרתי לכם שהם אוהבים לעשן, והם מגלגלים את הטבק בתוך הנייר עיתון, שימו לב, מבחינתם זה קדמה מטורפת, והם שומרים על הנייר הזה, אם הוא נרתע והם ישמרו עליו ויבשו אותו וישתמשו בו, זה כאילו הקדמה הכי גדולה, ואני אומרת לעצמי, יאללה, תחשבי, חגית, כמה ניירות יש לך בבית שאת לא קוראת ואת לא צריכה ואת מקבלת בדור ואת זורקת, ואיך משאב של מישהו אחד הוא כמו זבל למישהו אחר שבכלל לא מתייחס אליו. אז זאת הקדמה שלהם של אותו נייר עיתון. איך נראה המטבח לצורך העניין? אז אתם רואים כבר, כן, יש סיר, את העכבר שלי אתם רואים? כן, יש סיר שקנו אותו, שרכשו אותו, שהם בשלים בו, יש מקל עבה וארוך שאיתו מערבבים, יש פה מזווה, שימו לב, גם מאוד חריג. אתם רואים על הקרקע ארבעה פירות של עץ הבאובב, גם כן, הם לא, שימו לב, הם לא שומרים ולא אוגרים שום דבר. וכשחזרתי הביתה אחרי זה וראיתי את המטבח שלי ואת כמות הדברים שיש לי בעיניים, היה לי בלגן גדול בעיניים. כמות הציוד שיש לנו, אנחנו אוגרים ורוצים עוד ועוד ועוד. אגב, אם הייתם אומרים, האם אני בשלנית טובה לפי כמות הציוד שלי, הרי ברור לכם שככל שיש לך יותר ציוד, יכול להיות שאתה אפילו מבשל פחות טוב. והנה אותה תמונה של אותה קבוצה שהולכת ועוברת, ואז אנחנו, אני הולכת, ואחרי שבנינו את הבקתה שלנו, אני הולכת לראות את קבוצת הנשים ולחבור לקבוצת הנשים. קבוצת אנשים שאתם רואים פה, אמרתי לעצמי, קודם כל מעניין אותי לראות קצת מה הם הרגלי ההיגיינה. אנחנו רואים אותם, את שבט הדאבה, אנחנו יודעים שהמסיים נכנסים לכל מיני בורות מים, ונכנסים ממש לעשות אמבטיות בנחלים. בני שבט הדאבה לא נכנסים לרחוץ את עצמם, המקלחת שלהם היא מימי הגשם בעצם. אגב, לגבי הריח, הוא פחות חריף וחזק מהרבה מאוד שבטים אחרים, זה תלוי מה אתה אוכל. אבל אני אומרת לעצמי, בואו נראה רגע את הרגלי ההיגיינה, ואתם יכולים לראות אותם פה. בעצם אני רוצה לספר שאין הרגלי היגיינה, מפה לפה, אחת לשנייה, גם כשהסיר נגמר ומלקקים את כולו, גם אם יורד גשם אפילו לא עושים ויש-ויש, כאילו בשביל להוריד את הלכלוך, אין הרגלי היגיינה כמו שאנחנו מכירים אותם, אוקיי? זה ממש חשוב לדעת. אבל שימו לב מה הן אכלו פה. הן אכלו פה שועית. וברור לכם כבר ששועית זה חקלאות, ושועית זה כבר לא מציידים לקטים, אוקיי? זה כבר לא משהו שהוא בנורמה, ואני רוצה לספר פה משהו מאוד מאוד מעניין על השבט הזה. כשקם ניירר ורצה הנשיא הראשון של טנזניה, שקיבלה עצמאות ב-1961 רק, והיא חברה עם זנזיבר ב-64, מאוד מאוחר, אבל שפתאום קיבל מדינה כל כך גדולה פיזית, עם כל כך הרבה שבטים, הוא אמר, אני לא רוצה שבטים, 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 אני רוצה מדינת טנזניה. זה היה השלב שבו הוא לקח וכינס את כל בני שבט ההדזאבה, הציידים לקטים, ואמר להם, הנה, שבו פה, ניתן לכם חקלאות, ניתן לכם בתי ספר, ילמדו לקרוא ולכתוב. עכשיו, אותו שבט שבחיים לא התכנס ביחד, בכל השבט כולו ביחד, התחילו למות כמו זבובים, האוכל לא התאים, לא הצליחו לנדוד, הם לא יכולים לא לישון תחת כיפת השמיים ולראות את הכוכבים, והם התכנסו ביחד בפעם הראשונה בהיסטוריה האנושית שלהם, והם קיבלו החלטה עקרונית, אנחנו לא רוצים להפסיק את אורח החיים המסורתי שלנו, אנחנו רוצים להמשיך להיות ציידים לקטים, לא רוצים את העזרה של הממשלה, עזרה שהיא לא בשבילנו, ואני חושבת שבהחלטה הזאת הם חרצו את גורלם לזה שהם כבר לא הצליחו להתקיים יותר וכנראה הם ימות, ויכחדו. ואני רוצה להגיד, אנחנו הרבה פעמים שומעים על הרבה מאוד שבטים של ציידים לקטים שכבר נכחדו, שמעתם על האבורג'ינים, על האינדיאנים, יש עוד שבטים של ציידים לקטים, הם הולכים ומתמעטים, הכמות שלהם הולכת ומתמעטת, הידע העולם שיש להם הולך ונעלם, עבדה מאוד מאוד גדולה בסיפור הזה, עד היום רוצים שהם ילכו לבית ספר וילמדו קרוא וכתוב, אוקיי? מאוד, בעיניי מאוד מאוד בעייתי, מה גם שהם באמת באמת לא מעוניינים בדבר הזה. אבל הממשלה מנסה לעזור להם, ובעונה היבשה, ואני הגעתי בסוף עונה היבשה ארוכה, ולתת להם אוכל,
נותנים להם הרבה פעמים, אתם רואים פה שועית, אבל הרבה פעמים נותנים להם קמח תירס, ונותנים להם שק של קמח תירס, אבל הממשלה לא לקחה בחשבון משהו אחד. וברור לכם שכבר נותנים אוכל, זה מפר כבר את המאזן, וכבר הדברים מאוד מאוד משתנים, וזה כבר לא חיים רק מהבר של הצמחים והליקוט. יש עיקרון שקיים בשבטים של ציידים לקטים, בכל השבטים, שהוא עיקרון שאני יכולה לספר לכם, אני מספרת לכם עליו, אבל אני מספרת לכם אותו מהראש, הוא לא בא לי מהבטן, אוקיי? מהקרביים, מההבנה העמוקה, הבנת בטן, כי הוא כל כך שונה מאיך שאנחנו חיים, שאפילו הדיסקט שלי לא מצליח להיות גמיש מספיק כדי לספר עליו מהקרביים, אלא באמת מהשכל. העיקרון הזה נקרא עיקרון המיידיות, מיד, אוקיי? כאן ועכשיו. אנחנו חיים את הרגע. אנחנו לא דואגים למחר. העיקרון הזה הוא כל כך משמעותי, והוא כל כך שונה מהתרבות שלנו, שאני אומרת לכם, אני אומרת לכם את זה בשכל, ואני לא מצליחה עדיין, למרות שאני עובדת על עצמי מאוד, להבין את הדבר הזה לעומק. תחשבו שאצלנו אנחנו כל הזמן תרבות שרוצה עוד, שאין לה די. יש לי תואר ראשון, אני רוצה תואר שני. יש לי תואר שני, אני רוצה תואר שלישי. יש לי טלפון דור 3, אני רוצה דור 4, אני רוצה דור 5, אני רוצה דור 6. אני יושבת עם חברה בבית קפה לפני הקורונה, אני עושה וואטסאפ לחברה אחרת, כי אני מדברת עם חברה אחרת תוך כדי. אני כמעט לא נמצאת ברגע. אני כמעט לא חוגגת, ואני עושה חללה על התרבות שלנו. אני מכילה ממי שלא מרגיש שאנחנו ככה, אבל כתרבות אני חושבת שזה מאפיין. אנחנו כמעט לא חוגגים את הרגע, ברגע שיש לנו הישג אחד, הוא לא מספיק לנו, אנחנו כבר הולכים לדבר הבא. האנשים האלה לא יעשו, תחשבו מה זה חיים ללא דאגות. עכשיו, אני לא אומרת את זה כביקורת על התרבות שלנו לגמרי, כי תחשבו שאין להם, אנחנו דואגים לפנסיה, דואגים מה יקרה שנהיה מבוגרים, אנחנו חיים הרבה שנים, ברוך השם, כאילו הכל בסדר, אבל הם חיים בעצם מהרגע להרגע, אין דאגות. אם אני צריך לאכול, אני אקח את מה שאני צריך, אני אלך לנוח, כשאני ארעב עוד פעם, אני אקום ואני אלך לאכול עוד פעם. אין כל הזמן את הרצון של עוד ועוד ועוד. אני חי את הרגע. זה משהו שאנחנו כמעט, כמעט, כמעט איבדנו את זה בעניין של to be, של להיות ברגע, אוקיי? ושלא לדאוג. אנחנו לא מבינים את זה. אני יושבת שם באמת לאורך שנים, לאורך חודשים, אני יושבת ואני כאילו רואה, הם באמת, באמת, שמחים את הרגע. עכשיו, זה לא שהם לא יכולים להיות עצובים, זה לא שהם לא יכולים, כועסים, אבל הם כועסים עכשיו, וזה עובר להם מיד, אוקיי? העיקרון הזה של המיידיות, הוא כל כך חזק אצלם, בשבטים של צעדים לקטים בכלל, ואצל האדזאבה שהוא מדהים. עכשיו, שימו לב, כשאני חוזרת לסיפור הממשלה, שנותנת שק של 50 קילו, של קמח תירס או של שועית, הם מבחינתם, לא משנה אם יש או אין אוכל, או אם יש הרבה אוכל, הם מבחינתם חיים את הרגע. הם יאכלו עכשיו את השק הזה, קבוצה של 25 אנשים, תוך יומיים שלושה השק נגמר. יש עכשיו אוכל, אוכלים את האוכל. לא מתחילים לחשוב ומה יהיה, ואיך נשמור, ומה נעשה. הממשק של לעזור להם הוא מאוד מאוד בעייתי, כי הם נמצאים מפוזרים, כי הם לא באמת מצליחים לשמור את זה לזמן אחר, ומאוד מאוד קשה הסיפור הזה של לעזור לבני שבט האדזאבה. כשהיינו בקבוצה הספציפית הזו, הייתה שם תינוקת ואימא שלה, ביולוגית, שהתינוקת הערכנו אותה בערך בגיל של חצי שנה. השהות שלי עם אנשים הבהירה לי עד כמה גידול הילדים הוא מאוד מאוד דומה לגידול הילדים בגיל ינקות אצלנו. המון המון מגע גופני, המון חיבוקים, המון שירים, המון סיפורים, המון קולות מתיילדים, המון בלוזים, המון דגדוגים, אוקיי? באמת מרגש היה לראות את הקשר הזה, כשהתינוקת לרגע לא נמצאת, לא עוזרים לאימא, כל הזמן התינוקת על הידיים. שימו לב, יש להם רופא, קוראים לזה רופא אליל, בעיניי זה לא נכון לקרוא לזה רופא אליל, אבל יש להם רופא מקומי שלהם, שבטי, מטפל בהם, במחלות שלהם, בהתקסים שלהם. יכולים לראות את התינוקת יש לה מחרוזת, שיש לה מין עיגול כזה שהוא נגד עין הרע, שלא יפגעו בה ובאמת היא תצליח לגדול. אני רוצה לספר שאורית הביאה שני תיקי רופאה, ושהיה לי מאוד מאוד ברור שהיא מקיש אותי שם נחש, אני לא יכולה, אם אני ארוץ לאורית זה לא יעזור לי, אלא אני חייבת למצוא את הרופא האליל, או שהוא ימצא אותי כדי לנסות להציל את חיי.
יש שם רפואה, הם מאמינים בה, הם פועלים על פיה, הרבה פעמים היא באמת המון המון ידע מדהים שהולך לאיבוד, ודברים באמת מרגשים שיש שם בדבר הזה. בלילה החמישי, התינוקת לא מפסיקה לבכות בלילה. ואנחנו הרי אמרתי לכם, לא משפיעים ולא עושים שום דבר. מוסטפה אומר לאמא, את יודעת, אורית היא רופאה, אולי את מוכנה לתת לה לבדוק את התינוקת שלך, כי זה רק באישור כמובן ובהסכמה. מאחר שנוצר כבר אמון, אז אורית בודקת את התינוקת. עכשיו, התינוקת נפלה טוב, כי זה טיפול שניידר, טיפול נמרץ שניידר ילדים, כאילו אין טוב מזה. אורית בודקת את התינוקת, אגב, שימו לב עוד דבר, לתינוקת אין חיתולים, אין חיתולים לשבטים, ואני אף פעם לא ראיתי תינוק שעושה פיפי או קקי על אמא שלו. תמיד האמא מזהה מתי התינוק צריך את הפיפי, והיא תזיז אותו הצידה, והוא אז יעשה את הפיפי. במקרה הזה שאורית בונקת את התינוקת והאמא מתה מפחד ולא זזה, התינוקת עושה פיפי מפחד והאמא לא זזה, אוקיי? אז בעצם זה הדבר הזה. ואורית בודקת את התינוקת ואומרת, התינוקת בסדר גמור, אבל יש בעיה קטנה וזה צמיחה של שיניים. אז באמת תינוקת מאוד מאוד בריאה. אני ממשיכה רגע בסיפור שלנו ואומרת, אנשים כשהגענו לקבוצה, גם הן בעצמן בונות את הבקתות שלהן, ולכן אנחנו הולכות להביא את הכיסוי מעץ הבאובב שנפל, ואתם רואים, אמרתי לכם שהם התחילו להעביד אותי, ואז אני הבנתי שאני הולכת לעבוד מאוד מאוד קשה. לילה ראשון יורד גשם, ואז אני מבינה שאומנם יש לנו כיסוי נגד גשם, אבל הכיסוי אינו עמיד נגד גשם, ומאותו היום אורית ואני מתחילות להירטב, עד לשד עצמותינו כל לילה, והם צוחקים כשאנחנו בבוקר מוציאות את הדברים כדי לייבש אותם כמו שהם עושים גם. בבוקר, לאחר שיורד הגשם, אתם יכולים לראות פה אישה רוחנת, ואת האישה וחופרת אדמה, האדמה קצת הייתה רטובה בגלל הגשם, חופרת פה מסביב יש מלמטה, יש מחילה של מכרסמים, של נברנים, היא חופרת, שימו לב שהאימא עם התינוקת נמצאת, התינוקת על הגב, ואותה הילדה מצטרפת אליהם כדי, כדי באמת ללמוד ולהסתכל. תהיינה פה כמה תמונות של בעלי חיים שהם אוכלים אותם, אני אומרת ככה מראש, מקס וזה, אני רואה טוב. ואתם יכולים לראות איך היא חופרת, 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 ובסופו של דבר מוצאים גרבילים, תסתכלו איך הילדה הקטנה מקבלת את הגרביל הראשון שתפסו, כשהילדה הזאת נמצאת ולומדת, נותנים לה להחזיק, נותנים לה לחוות, לאט לאט מתוך הסתכלות והתבוננות, מתוך ניסוי ותהייה, למידה שעורכת שנים כדי שהיא תוכל בסופו של דבר גם להתנסות ולעשות ולהצליח בעצמה. שימו לב, שני גרבילים, לא צריך יותר. יש פה מחילה שלמה, ממש מלאה, מלא גרבילים, אין שום צורך. אנחנו ניקח עכשיו, נאכל עכשיו, נסבע עכשיו, כשנהיה רעבות שוב, נלך ונביא עוד אוכל. הכל פרוס בפנינו, אנחנו הרי בגן העדן. אז הן הולכות עכשיו אל המדורה, שמות את אותם גרבילים על האש, שימו לב, מספיק לארוחת הבוקר, שני הגרבילים הקטנים האלה, לשתי אנשים, לילדה הקטנה, ושאריות אפילו לכלבים. שימו לב, כלבים. הרי אמרתי לכם, לא ביטו. אז הכלבים הצטרפו בערך לפני 200 שנה לבני שבט האדזאבי, הצעדים לקטים, יש להם תפקיד מאוד מאוד ברור, הם כנראה באו מהשכנים וחברו אל הצעדים לקטים, אל הזאבה. התפקיד שלהם הוא עזרה בצייד, מקומה מאוד מאוד ברור בשבט, וכשאני ליטפתי כלב ואמרתי לו, איזה חמודי, מתוקי כזה, הם לא הפסיקו לצחוק. שימו לב, אין חיות מחמד, אין את התפיסה הזאת בכלל של חיית מחמד, לחיה יש תפקיד והיא עוזרת לנו בצייד ואת זה היא תעשה, אוקיי? שזה מאוד מאוד מעניין, אז זה לשאלה שלכם על הכלבים. שני הגרבילים על האש, תסתכלו רגע, היא מוצאת חילזון אפריקאי, ואני רוצה לראות לכם את אחת התמונות היפות בעיניי, חילזון אפריקאי, תשימו לב, אותה הילדה באה ומסתכלת, חילזון אפריקאי, האישה שמה אותו על האש, יש את החלק הרך, זה רקיחה, חלק הרך שאותו אוכלים, תראו את המבט הבוחן, הסקרן, המתעניין הזה שרוצה לראות ולהכיר את הדבר. הילדה נמצאת בכל מקום שיש בו איזושהי פעילות חדשה, שיש איזשהו עניין. בשעות אחר הצהריים, התפקיד של הבנות הצעירות הוא ללכת ולהביא מים. זה אני מדברת איתכם על העונה שהתחילה להיות, התחיל לרדת גשם, אתם רואים שהערוצים הקטנים מתמלאים, הגבים מתמלאים,
והדרך שלהם היא, עם בקבוקי הפלסטיק שכבר יש, היא לחפור כמו שאנחנו חופרים בחוף הים, ועד שאנחנו מגיעים אל המים, אוספות את המים. אני, כמו שרציתי להיות עם אנשים, אמרתי, יאללה, בואו נתמנגל עם הילדים. ואני באה ואומרת, בואו, תנו לי לעזור, כאילו, כמו שאני באה לאנשים שכבר מאוד מאוד ברור להם שאני עוזרת. ואני חטפתי תגובה אגרסיבית מאוד מהאנשים, וגם מהגברים. שימו לב, אצל בני שבט העזאבי, הציידים לקטים, לא עוזרים לילדים. הילדים צריכים ללמוד את מיומנויות החיים בעצמם, אוקיי? אם אתה תעשה בשבילם, כמו שאנחנו עושים של הילדים שלנו, הם לא ילמדו אף פעם. וצריך לדעת שהשבטים האלה של הציידים לקטים, זה היכולת שלהם לשרוד. ואופי הלמידה שלהם הוא מדהים במובן שלא עוזרים להם. עכשיו, ילד יכול לשבת שבועות ולהסתכל על מבוגר איך הוא עושה דבר. ואז הוא מתחיל להתנסות, זה ניסוי ותהייה, ניסוי ותהייה, ניסוי ותהייה, עד שהוא יצליח. לא יצליח, הוא יחזור לשבת בסבלנות אין קץ, ולהסתכל על כל תנועה של מבוגר, עד שהוא ילמד את מה שעושים. אוקיי? שימו לב, הם חייבים כולם ללמוד את כל המיומנויות, כמובן שבנות לא לומדות לצוד, אבל הם לומדים את כל המיומנויות, כי הם צריכים לשרוד בתוך המערכת הזאת. אגב, מחקרים מראים, וחקרו הרבה את הציידים לקטים, שציידים לקטים מבחינת אינטליגנציה, או יכולת למידה של הדברים, נמצאים ברמת ידע של מעל PhD אצלנו באוניברסיטה, כי היכולת לעשות אינטגרציה לכל הדברים של הטבע מסביב, היא מאוד מאוד רצינית. זה שאנחנו כתרבות אומרים פרימיטיביים ולא מעריכים כבר את הדברים האלה, עדיין לא אומר את היכולת הכל כך גדולה שיש לאותם השבטים של הציידים לקטים, אז הנה הן מביאות את המים. אני אעביר רגע את התמונה הזאת ברשותכם, ואני אדבר עליה לפני, כי קשה לי קצת לראות אותה. אתם יודעים שבכל תרבות יש סימנים של יופי. להיות יפה בתרבות מסוימת זה לא אומר שאת יפה בתרבות אחרת. ולכל תרבות יש את הסימנים האלה של יופי, ואם אני מסתכלת כמה אנחנו מוכנים להשקיע כדי להיות יפים, הרי ברור לכם שזו השקעה מטורפת, השקעה שכרוכה גם בכאב. אם איזה חייזר היה מגיע להסתכל על התרבות שלנו, היה אומר לו לעצמו, מה המשוגעים האלה עושים כדי להיות יפים? אנחנו עושים קעקועים, אנחנו מורידים, אנשים מורידות שיער בשעבה, כאבי תופת, תאמינו לי. למדנו ללכת על עקבים, הליכה על עקבים היא בשביל להיות יפה, כי מישהו תרבותי תמציא שזה מאוד יפה להאריך את הרגל ולהיות גבוהה יותר, אבל ללכת על קצות האצבעות, ברור שזה לא בריא לגב, וברור שזה לא באמת נוח אם לא מתרגלים את זה אחרי שנים סיזיפיות של להתאמן על הדבר הזה. אנחנו אפילו נכנסים לניתוח כדי לעשות ניתוחים פלסטיים. אוקיי? זאת אומרת, מה אני רוצה להגיד? הרצון שלנו להיות יפים ולהיות מוערכים ושיבחרו בנו הוא כל כך גדול, אנחנו משקיעים בזה הרבה, גם כסף, אבל גם כאבים ואיסורים רבים. והדרך של בנות נשות העזאבי להיות יפות הוא מאוד מעניין, וזה קצת אכזרי, זה נראה לנו, כן? למרות שאנחנו בניתוח עושים הרבה יותר אכזריות, זה למרות את הריסים אחת של השנייה. עכשיו, שימו לב, דווקא במקום שבו יש הרבה אבק, ולריסים יש תפקיד ביולוגי מאוד מאוד ברור, של, שאבק לא ייכנס לתוך העין, דווקא פה להיות אישה יפה זה להיות בלי ריסים. ואולי אתם מכירים את העיקרון הזה שאני לא אכנס אליו עכשיו, זה עיקרון שנקרא עיקרון ההכבדה שנמצא בבעלי חיים, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד גם בשבטים וגם אצלנו, תבחר אותי, אני מכבידה על עצמי, אני יותר טובה. אוקיי? אני אעבור רגע ואגיד שהגיע הזמן לצאת גם עם אנשים, בעצם מוסטפה למסעות האלה של הליקוט לא יוצא איתנו, ואני מהר מאוד הבנתי שאם אני מדברת עברית זה הכי אותנטי, כי שפת הגוף שלי הכי אותנטית, ושאנחנו מבינות אחת שנייה, לא בסיפורים, אבל בצרכים ובדברים, אנחנו לגמרי ביחד, ואני מכינה לעצמי למכה ליקוט כמו שיש לכל אישה כשהיא יוצאת ללקט, ואנחנו יוצאות אל השטח כשאני לא יודעת כמה זמן ולאיפה הולכים, ואנחנו יוצאות ללקט. שימו לב, אנחנו הולכות, וזה מאוד מעניין אופן הליקוט שלהם, כל פעם הן הולכות ללקט משהו אחד. הן לא עכשיו אומרות, בוא נביא מזה ומזה ומזה, זה כאילו שאני אגיד לילד שלי, לך לסופרמרקט ותביא לי רק לחם, והוא יודע בדיוק שהוא נכנס לקצה הסופר, והוא יביא את הלחם. וככה כשהן יוצאות למסע, הן אומרות, אנחנו רוצות עכשיו, כאילו להביא פירות מהעץ. עכשיו סיבו לב, קירות מטורפת של מתי יש פריחה ומתי יש פירות, ואיפה אני יכולה למצוא תעלים האלה ותעלים האלה, קירות מדהימה בסיפור הזה של הליקוט,
וכל פעם הן תלכנה למקום אחר, כדי להביא משהו אחר לצורכיהן, אוקיי? שימו לב, יום אחד אנחנו הולכות, ואז היא אומרת לי, בואי תתחילי לחפור פה באדמה, ואני מתחילה לחפור באדמה, בדיוק בנקודה הזו אגב, ואני חופרת וחופרת עבודה מאוד מאוד קשה, כמעט שעה, שבה אני חופרת, ובסופו של דבר באמת יוצאת בטטת בר, אוקיי? יוצאת מפה בטטה, שהן אוספות אותה, ושימו לב, הן ממשיכות ללכת ולאסוף עוד בטטות, והן בסופו של דבר אספו ככה שלכל אישה תהיינה שתי בטטות. לא צריך יותר. מחר נרצה עוד בטטות, נלך ונביא, אוקיי? רק מה שאנחנו צריכות. ובסופו של דבר אנחנו חוזרות בחזרה אל המחנה, אני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, כי תראו מי היחידה שסוחבת את כל הבטטות. ברור לכם שזו העובדת הזרה המעוללת שדן נמצאות להן בחופש הגדול. שימו לב, גם האישה בהיריון שאתם רואים אותה פה מצד ימין, וגם האימא עם התינוקת, יוצאות איתנו לסיורי הליקוט, חם מאוד, שעות יכולות להיות, להגיע לשעות מאוד מאוד חמות, יוצאות לסיורי הליקוט, אבל יודעים שהסיפור הזה של ילדים הוא מאוד מאוד רגיש, הן לא עובדות קשה, הן יושבות בצל, הן נחות, הן בעיקר מקשקשות איתנו ביחד, אבל הן לא באמת חופרות ועובדות מאוד מאוד קשה, האנשים אוספות גם עבורן, ותראו מי מביא להם את הטייק-אווי כדי לשבת בצל ולאכול את הפירות הטובים. כשאנחנו חוזרים בחזרה למחנה, אנחנו רואים שאחד הציידים הצליח לצוד קודו. קודו זה סוג של אנטילופה, סוג של אנטילופה ממשפחת הפריים, במקרה הזה נקבה, יכולה להגיע למשקל של 250 קילו הנקבה, הוא הצליח באמת לצוד. הדבר הראשון שהם יעשו, הם חותכים את הבשר, מחלקים אותו, וגם את האור הם פורסים ככה שהוא יתייבש, כדי שהם יוכלו גם לשכב עליו, בעבר גם זה היה הבגדים שלהם כמובן, ובעצם מתחילים לחלק את המזון. דיברתי איתכם על חברה שוויונית, כל פעם מישהו אחר יחלק את המזון, אוקיי? אין פה איזה תפקיד עם כוח, אתם רואים פה שהם הצליחו לצוד גם דורבן, וחלק מהמזון הם שמים בתוך סיר עם מים מאופשים, זה נראה די מזעזע מבחינתנו, אבל הרבה פעמים האוכל שלהם הוא גם על האש ישירות, ואז זה באמת מזון, בוא נגיד, אורגני של חיות בר, שהוא בריא וטוב ביותר. בשעות אחר הצהריים אנשים עושות חרוזים. ברור לכם כבר שבעבר, כל מה שהם עשו, כל התכשיטים היו מהטבע, מהסביבה הקרובה. מאז הקולוניאליזם שהגיע לאפריקה, כבר אנחנו רואים את החרוזים האלה בכל מקום, וגם נות שבט העזה בקונות ורוכשות את החרוזים מהשכנים שלהם. בעבר זה היה, אמרתי לכם, גידים שעשו את החוט, זרעים שונים, חלקים ואיברים שונים של בעלי חיים, כדי לעשות את התכשיטים. ואתם יכולים לראות, כשנותנים להם שק כזה של שועית, אז השק עצמו, אנחנו זורקים את זה ולא מעניין אותנו, אבל זה אוצר מאוד מאוד יקר מבחינתם, הם משתמשים באותם עלי ניילון, פלסטיק כזה, כדי לגלגל על הרגל ובעצם לעשות מהם את החוט לתכשיטים שהם עושים. שוב, שימו לב, שתי הילדות הצעירות יושבות עם אישה מבוגרת, שעוזרת להם, שמלמדת אותן, שחונכת אותן בעצם ומראה להם איך עושים את הדברים. אני רגע אעבור יותר מהר על החלק שגם אנחנו באמת נתנו מתנות, הבאתי לגברים טבק, הבאתי לאנשים חרוזים, אז באמת ישבנו ועשינו עם אנשים חרוזים, זה הרבה פעמים מתפתח אחר כך לריקודים ולשירים, אנחנו מדברים על תרבות שאין בה קרוא וכתוב, על תרבות שבה המסורת, הטרדישן עובר בסיפורים, בשירים, בריקודים, בתורה שבעל פה בעצם, ובאותו ערב הם מאוד מאוד שמחים, כי אנחנו באנו והבאנו איתנו את המזל הטוב, והבאנו איתנו את הציד של הקודו ואת הגשם, והם אומרים, בואו נקנה מהשכנים עכשיו אלכוהול. השכנים שלהם זה שבט העיראקו, אותם רועי צאן שנמצאים בסביבה הקרובה. לא רק צאן, יש להם גם טיפה אם הם מצליחים לעשות קצת חקלאות, אבל או בני שבט הדתוגה למי שהיה באזור, ומה שהם עושים זה הם מציסים תירס לאותו משקה, שבעצם הוא משקה אלכוהולי, הם שותים ממנו די הרבה כי הוא לא מאוד חזק, ובעצם מתחילה חגיגה, שימו לב, הקודו 250 קילו, היה להם כמח תירס, אכלו גם את זה וגם את זה, תוך יום אחד נגמר כל האוכל. אם לא הייתי רואה בעיניים שלי את כמות האוכל שהם יכולים לאכול כשיש שפע, בבת אחת,
לא הייתי מאמינה לזה, באמת לא הייתי מאמינה, ופה אני עוזרת להם באמת לחלוק את ה... לחתוך את הבשר. מה שלא מצליחים לאכול באותו הרגע, שמים על הגג כנגד הצבועים שלא יבואו לקחת את הבשר, ויום למחרת כבר כל המזון הזה נגמר. הנה, אתם רואים פה את אותו שק קמח תירס שהם קיבלו, את אותו אוגלי, את אותו, שמים את זה עם מים, מערבבים, ואני לא צריכה להגיד לכם, זה כמו שאנחנו לוקחים אצלנו קמח ומים, שיוצר איזה דבק כזה, כבד מאוד, תראו איזה סיר גדול שהם מכינים, למרות שהיה קודו, למרות שהיה צו יבשה, שאנשים אכלו אותו, וחגיגה מאוד גדולה בלילה. ריקודים, שירים, סיפורים, הלילות הם לילות, בעצם אני חייבת להגיד, כמעט תמיד מישהו ער, יש לילות של מסיבה גדולה, יש לילות שבהם מקשקשים ומספרים ויושבים סביב המדורה, זה פשוט מדהים הדבר הזה, לראות אותו בחיים, בהתגלמות שלו. לעזאבה יש שיר לכל בעל חיים, יש להם שירים שמספרים את המסורת שלהם, באמת יש שירים דרך אגב מודרניים ופחות מודרניים ויותר מסורתיים, והם יודעים את הדברים האלה, ואנחנו מצטרפות למסיבה. קשה לי לתאר לכם את התחושה הזאת של לשבת עם אנשים האלה, לראות אותם בחיים האמיתיים שלהם, עדיין ממשיכים לקיים את אורח החיים הזה, שרים ורוקדים בערב מסביב עצי הבאובב, השקיעה, האדמה שרועדת מהרגליים שלהם שרוקדות, באמת, הרגשתי כאילו אני בתוך איזה מאובן חי, בהיסטוריה, לא יודעת אפילו איך לחנות את הדבר הזה. לילה ראשון יורד המון המון גשם, גם הם קמים בבוקר וגם להם בסה, ולא חייבים לקום דרך אגב, זה לא שהם קמים וצדים מוקדם על הבוקר. הם חיים את החיים הטובים, הם לפעמים יצאו גם מאוד מאוד מאוחר, זה לא בהכרח רק בבוקר המוקדם. והיו כאלה שבנו, והבקתה בגלל הגשם נהרסה וצריך לשפר, והגבים מתמלאים בבורות המים, והילדים הולכים ומשחקים. והנה אתם רואים פה אולי את הגיטרה הראשונה בעולם, יש פה כלי מיתר שאיתו הם באמת שרים, אולי חלקכם יצא לכם לשמוע, מנגנים, שרים את אותם השירים המסורתיים שלהם. ואני מתחילה להרגיש שיש איזושהי התרחשות ותחושה בתוך השבט, ומוסטפה בא ואומר לי, חגית, השבט זיהה קבוצה של בבונים, את עץ הלינה שלהם שבו הם הולכים לישון בלילה, ובשר הבבון הוא הבשר שהעזאבה הכי אוהבים לאכול, הבשר הכי טעים להם, והם רוצים לצאת לצוד בבון. ומתחילים להיערך לזה, ומוסטפה אומר לי, חגית, זה הליכה לכיוון הערים, זה הליכה ארוכה, ואנחנו מתייעצים, ואנחנו מתחילים לראות את אותה הערכות, הם מחליטים שיצאו חמישה ציידים, אתם רואים פה את סאפו שעובד הרבה מאוד על החיצים שלו, הגברים הרבה זמן משקיעים בחיצים שלהם, לכוון אותם, לסדר אותם, לארגן אותם לקראת הציד, אתם רואים אותו פה ממש מרוכז ועובד ככה שעות, ובהחלטה משותפת אורית אומרת שהיא לא רוצה להצטרף אלינו, היא לא רוצה לעכב את העזאבה והיא לא רוצה לצאת, מצד שני היא יודעת כמה זה חלום מאוד מאוד גדול שלי, היא אומרת, חגית, אני אשאר פה, את תצאי לך עם מוסטפה, ואנחנו פה נפרדים מאורית. עכשיו, אני חייבת לומר, מוסטפה אומר לאורית, אתם זוכרים את המבוגר מהתמונה שהדליק את האש, הוא אומר לו, אתה שומר על אורית, אנחנו יוצאים, ומוסטפה אומר לי, אנחנו יוצאים, אנחנו לא יודעים לכמה זמן, זה לילה, וזה יכול להיות שני לילה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יוצאים. לימים אורית מספרת שאותו איש מבוגר, שומר עליה כעל בבת עינו. היא מספרת שבלילה הוא ישן מחוץ לאוהל שלה, אבל צמוד אליה, כאילו היא שמעה את הנשימות שלו. היא מספרת שכשהיא הלכה לעשות פיפי מאחורי השיחים, הוא הלך איתה ביחד. הוא פשוט שמר עליה, כי הייתה הדבר שהוא, זה מה שמוסטפה אמר לו, והוא רצה לראות שהכל בסדר עם אורית. ואנחנו יוצאים ונפרדים פה מאורית, אני מנסה לחשוב שוב, מה אני לוקחת איתי עכשיו למסע צייד אמיתי, אבל זה לא מסע צייד שאנחנו יוצאים ורצים איתם, אלא הם מבחינתם הולכים להביא בבון. עכשיו תבינו, בבונים אנחנו ראינו אותם ואתם מכירים אותם, זה בעל חיים, יש קבוצה שלמה של זכרים עם נקבות, שהם מאוד מאוד תוקפניים, כשרוצים לצוד אותם הם נלחמים על חייהם, לא כולם חוזרים מצייד של בבונים, זו סכנה שהיא סכנה מאוד מאוד גדולה. ואנחנו יוצאים אל השטח, אני מביאה איתי מים, אני מביאה איתי איזשהו של אם ירד עלינו גשם, כובע, מצלמת פוקט, ואנחנו יוצאים לציד של הבבונים, אנחנו הולכים
באמת פנימה לתוך השטח, באמת מתקדמים. אתם יכולים לראות איתנו נער שנמצא פה לפניי, הוא נער צעיר, קוראים לו ציפיטי. ציפיטי הוא, זה דורבן בשפת ההדזה, והסיפור אצל בני שבט ההדזאבה זה שכדי להפוך מנער לבוגר אחד השלבים, זה קודם כל שאתה צריך לצוד בבון זכר בוגר לבד. עכשיו, אנחנו יוצאים פה כמה צעדים לצוד, זה לא כמה ביחד, אלא זה אתה צריך לבד. נערים, עד שהם לא יצודו לבד זכר בוגר של בבון, לא יוכלו להיות גברים. אחרי זה יש עוד כמה תקסים נוספים, אבל זה השלב הראשון. והוא כבר מהגיל הצעיר מתחיל לצאת איתנו, הולך ולומד את הדבר הזה, ואנחנו מתחילים להתקדם. לילה, יורד גשם. אני אומרת, אנחנו הולכים עד לנקודה שבה הם אומרים לי, אנחנו עוצרים כאן ומחכים. הבבונים לא רחוקים, אנחנו כמובן יושבים ככה שהרוח לא תביא את, נגד הרוח, כדי שהרוח לא תביא את הריח שלנו אליהם, ואנחנו יושבים ומחכים. שם מתחיל לרדת החושך, מתחיל לרדת גשם, אני יושבת, חמישה צעדים, מוסטפה ואני, מתחילים לספר צ'יזבטים, מדברים, צוחקים, מחכים שירד החושך. מתחיל לרדת החושך, מתחילים לשמוע את קולות הבוש, את קולות חיות הבר, את קולות הצבועים, אתם מכירים את הקול של הצבוע, נכון? זה... עכשיו אני יושבת שם, ואני מרגישה בטוחה, כמו שאני לא מרגישה בטיול פה במדבר יהודה. כי אני יודעת שאם אני יושבת עם הצעדים לקטים האלה, אני מוגנת לגמרי, הם יראו כל חיה לפני שהיא באה, ואני מוגנת לגמרי. עד שמגיע הרגע שבו הם אומרים, עכשיו צריך לצאת, נהיה חושך מלא, ירד הירח, חושך על התא. עכשיו, זה לא כמו שאצלנו אנחנו מטיילים במדבר ואורות מנצנצים מאלת מגיעים אלינו. על התא, עננים, גשם, אין ירח, חושך, דיאלוג בחשיכה, אוקיי? ואז הם אומרים, עכשיו צריך לצאת. אבל אי אפשר לצאת לפני שמעשנים סיגריה. כי כל פעולה שאתה עושה, אתה צריך לעשן ויש טבק. אז עכשיו צריכים להדליק מדורה, צריכים להדליק אש, ושימו לב, יש להם אש לכל פונקציה שהם צריכים לעשות. אז הם מדליקים אש והם מדליקים אותו בחיכוך ידיים, כמו שאנחנו רואים אותם עושים, זה לא הצגה. הם ממשיכים להדליק ככה את האש, הם יודעים להדליק ככה את האש, כך הם מדליקים את האש כשהם יוצאים אל השטח ולמסעות הציד שלהם. והם בעצם מדליקים את האש, משנים סיגריה, ועכשיו הם אומרים, מוסטפה, אתה הולך לפני חגית, לקחו צייד מאחוריי, אומר, אתה הולך אחרי חגית, ואנחנו רצים קדימה. חבר'ה, הם רצו קדימה, מוסטפה ואני והצייד מאחוריי הולכים, מוסטפה נופל, אני אחריו, לא רואים כלום. כשאנחנו הגענו לנקודה שבה הם עצרו, מתחת לעץ בעובב ענק, הם כבר הספיקו לבנות ולהדליק ארבע, ולהדליק ככה, כן? בלי גפרורים, ארבע מדורות מארבעה קצוות העץ בבון. העץ באובב. אנחנו מגיעים, ואני אומרת למוסטפה, וואי, מוסטפה, אני לא יודעת אם יש פה קופים, אני לא רואה. אומר לי, אל תדאגי, אם הם אומרים שיש פה, הם יודעים שיש פה, והם כבר יורים חיצים למעלה, אבל אני לא רואה כלום. שימו לב בבונים, שהם כל כך תוקפניים ורעשניים וצעקניים בשעות היום, כשקורה משהו, בשעות הלילה זה פריז. הם עולים על העץ וישבים על העץ בשקט. איך ידעתי בשלב מסוים שיש בבונים על העץ? התחלתי לשמוע בלופ, בלופ, בלופ. פיפי וקקי נופלים עלינו מלמעלה, ההבנה שיש למעלה קופים. ואכן, אחרי כמה פעמים שהם יורים, ואני רוצה רגע להגיד למי שקשה לו לראות, יש פה כמה תמונות של קופים, בסדר, שצדו אותם ואוכלים אותם, אז תערכו לזה אם אתם צריכים. נופל לפתע בבון זכר בוגר מהעץ למטה. סאפו ירה עליו את החץ, הוא פוגע בחץ, הוא פוגע בבבון, והבבון נופל, סאפו מיד רץ אליו עם הסכין, הורג את הבבון. ואז אומרים האדזאבה, מתייעצים ואומרים, שמו, יש לנו בבון זכר בוגר, למה לעבוד קשה? בואו נחכה לאור ראשון ונמשיך אחר כך. עכשיו, אז אתם רואים פה את הבבון הזה, ואנחנו יושבים, ואני ממשיכה לשבת איתם כל הלילה בהתרגשות מטורפת, אדרנלין מטורף. עם האור הראשון הם ממשיכים לראות חיצים למעלה על העץ, והנה אתם רואים אותם, ממשיכים, יורים, עכשיו שימו לב, זה לא חיצים חד פעמיים, הכמה חיצים שיש להם, זה תהליך של שעות, הכמה חיצים שיש להם, הם הולכים, והם אוספים את אותם החיצים כדי לראות אותם שוב ושוב, אוקיי? זה לוקח הרבה מאוד זמן, ובאמת אתם רואים פה את ה... בשלב מסוים כבר רוב הקופים
ברחו מהעץ, הצליחו לברוח, חלק ניצודו עד שהוא כבר מטפס על העץ כדי להתקרב אל הקופים האחרונים שנשארו שם. אתם יכולים לראות פה, לא בבון, אבל מסתבר שעל העץ היו גם, לנו גם קופי הגנון הירוק שאתם, מי שטייל איתנו, הכיר אותם, ה-Velvet Monkey, ואתם יכולים לראות איך החץ פגע בדיוק בלב של הקופים האלה, והם עושים החלטה ואומרים, אנחנו נחזיר לשבת את הבבון הזכר, ואנחנו עכשיו נאכל במקום, את הקופים הקטנים האחרים שמצאנו. שימו לב, ציידים, כשהם צדים, הם קודם כל אוכלים במקום. אם נשאר מספיק אוכל, הם יביאו לקבוצה. אם לא נשאר, לא יהיה לקבוצה אוכל של צייד, של חיות הבר. זו מערכת שדואגת קודם כל לציידים. זה קצת כמו עריות ולוויות שלא מאכילות את הכפירים, אלא קודם כל הן צריכות, כי הן אלה שצדות, הן צריכות לאכול בעצמן, אוקיי? תוציאו רגע תאריה, אבל אותו סיפור. ופה הם בעצם, שימו לב, בונים מדורה חדשה, לא אותה מדורה שנתנה אור בלילה, כי זה פונקציה אחרת, בונים מדורה חדשה שנראית אחרת לגמרי, מייצים אחרים לגמרי, ושמים את הקופים ככה, כמו שהם, על האש. אתם רואים איך הם מבשלים את הקופים, אופה, סליחה. ושימו לב, סאפו שהצליח מימין, שהצליח לצוד את הבבון הזכר, לוקח את אותו ציפיתי, את אותו נער ציפיתי, ומראה לו ממש איך לחתוך את האור של הבבון, ושימו לב, ממשיך אחר כך בעצמו, כשהנער חותך את הקוף הקטן שאותו הוא צד. גם כשחזרנו בדרך חזרה, הם אמרו לאותו נער, אתה לא חוזר איתנו, לך תנווט לבד. אוקיי? הסיפור הזה של לעשות את המסע הזה לבד, הם מכינים את הילד, את הנער, כדי שבאמת יצליח בסופו של דבר. שמחתי הרבה, חצי שנה אחרי, פגשתי את ציפיתי שכבר היה גבר, וזה היה מאוד מאוד נחמד לדעת את זה. אז הנה אתם רואים אותם פה אוכלים, וזה היה, בשביל מוסטפה זה היה נורא מעייף, אני באדרנלין מטורף, יושבת ומתרגשת על החוויה הזאת שעברתי. אני רוצה לומר, אני לא ממליצה לעזאבל להביא אנשים ותיירים, ואי אפשר להביא אנשים ותיירים להיות איתם בלילה בחוץ, אני חושבת שצריך לשמור עליהם בשעות האלה לפחות שהם יהיו לבד. בשר הבבון הוא בשר טעים, ואתם רואים פה את החלוקה של הבשר, סאפו שצד את הבבון הזכר, מגיע חזרה לאותו מחנה, פורס את האור, האישה שאיתו אוספת כפיסים, הם אוספים כפיסים כדי לתקוע באדמה, ולייבש את אותו אור הבבון, כשבינתיים מבשלים כמובן את הבבון. מה אנחנו אכלנו? אנחנו אכלנו בעיקר, בימים הראשונים הבאנו עוד פירות וירקות, אבל בעיקר הבאנו פירות יבשים וקרקרים, הבאנו אורז פסטה וכאלה דברים, ובעצם כמעט ולא אכלנו, לא אכלנו הרבה, אבל באמת בישלנו לעצמנו את האוכל בהקשר הזה, וגם את הכלים שלנו רחצנו בעצמנו. אני אעבור רגע לסיפורים הבאים, הנה דורבן שהם הצליחו לצוד, אבל ערב לפני שאנחנו עוזבים את אותה קבוצה, אנחנו אומרים, בוא נלך רגע לראות איך גרים השכנים בני שבט העיראקו. כאילו חיים פה באותו מקום, על אותו שטח, עכשיו זה מרחק של בערך קילומטר, קילומטר וחצי, זה לא אותם טווחים קרוב שאנחנו אומרים מאוד מאוד קרוב, כן? זה... אמרנו, בוא נלך לראות איך הם חיים, ואפשר לראות פה באמת, שיש כאן גדר שעשויה מעצים קוצניים, יש כבר בית, בסדר? בקתה, שבנויה אחרת עם גג אחר, יש כבר אופניים, יש כבר עיזים, יש כבר הרבה מאוד ילדים, שימו לב, נכנסנו לתוך הבקתה, והאישה הזאת שיושבת פה, יש לה 11 ילדים. שימו לב, ופה אני רוצה להראות לכם משהו מדהים, באותו שטח, באותו חור נידח, חיים על אותו שטח, אנשים שמצד אחד הם ציידים לקטים, ומצד שני כבר ביטו בעלי חיים וחיים עם עדרים, לאישה אחת שכבר ביטה יש 11 ילדים, בעוד לבנות שבט העזאבה ילד אחד, או חצי ילד לאישה, בסדר? זה היום, אבל בוא נגיד שני ילדים לאישה כל החיים. תראו איזה קפיצת מדרגה אבולוציונית נתנו בני האדם, ברגע שבו בייתנו בעלי חיים, ואיך כמות האוכלוסייה שלנו הולכת וגדלה, וכמובן משנה את פני המערכת האקולוגית בהקשר הזה הלאה. לילדה יש פלאפון, היא צריכה ללכת 12 קילומטר ולשלם כדי להטעין אותו בחשמל, אבל יש לה פלאפון, אתם יודעים שבעולם השלישי יש הרבה מאוד פלאפונים ישנים,
וזה הזמן באמת לכתוב את הזיכרונות ואת הדברים שאנחנו חווים שם. ותראו את סאפו באיזו גאווה מאוד מאוד גדולה, הוא לובש את אור הבבון הזכר שאותו הצליח לצוד. נשב את האדאב גם, ואולי חלקכם יצא לו לראות, הם רודים דבש של דבורים, דבורי בר שנמצאות בסביבה. יש חמישה מינים של דבורים שהם רודים את הדבש שלהם, ושימו לב, אנחנו הולכים ואנחנו רואים על גזע של אצבע או בב, אנחנו רואים נחיל של דבורים שנמצא שם בפנים, אתם רואים כברת שנמצאת, ואז מיד אומרים, אוקיי, מה עושים עם הדבר הזה? אנחנו הולכים להביא חבלים, מוציאים את הכלי הקטן הזה, שאיתו רודים את הדבש ומוציאים את החלה החוצה, הולכים להביא את החבל, מתחילים לשים כפיסים על האצבע או בב, העצום, הגזע מאוד מאוד רך, דופקים ומכניסים פנימה, מטפסים, עולים עם ענף ואשן, ובמקרה הזה, כי זה דבורים אלימות, ומלקקים את האצבעות ואוכלים את הדבש. אגב, אתם יכולים לראות פה תמונה ממסע האחרון שהייתי חודשיים איתם, באזור קצת הרבה יותר מבודד, עוד דרומה באגם אייסי, של אותה בת שבט האדאבה, שמגיעה למקום שבו חיים בני שבט הדתוגה, עם דבש שהיא מוכרת להם, ומסורתית, זה מה שהם עשו, הם באמת מכרו את הדבש אל השכנים, ועשו סחר חליפין כמובן עם הדברים האלה. לילה האחרון, אומרים יאללה בוא נעשה חגיגה, נזמין עוד פעם אלכוהול, מהשכנים, אתם רואים את הג'ריקנים הענקיים האלה, את ה... ופה אני אומרת כבר יאללה, לילה אחרון, אני מתמזגת, אני שותה, אני תואמת, אני כבר לא אכפת לי משום דבר שיקרה, אני כבר מחר מגיעה לציוויליזציה, לא מאוד חזק כמו שאמרתי לכם, אבל באמת כששותים הרבה, אז מצליחים ככה להיות מאוד מאוד שמחים. תסתכלו ככה את התמונות, רגע אני אעביר, סליחה, אבל באמת של הנשים, של הילדה והתינוקת, המשחקים עם הילדים, זה חוויה, ואז אנחנו מתחילות בעצם לילה אחרון, להתחיל לשיר, לנגן, הגברים עדיין בצייד, ואתם רואים פה את התחלת הריקודים, אנחנו באמת נהנות ככה, מתחממות, אבל מה שהיה בבוש נשאר בבוש, לא אספר לכם מה אורית עושה, הנה עוד לילה של מסיבה מטורפת עם אותה מצי בעובב ושקיעה, הגברים חוזרים מהצייד ומתחילים לרקוד, לכל בעל חיים יש ריקוד בפני עצמו, אתם רואים פה את אותו ריקוד של הבבון, ואני חייבת להגיד שמגוון השירים שלהם, שמספרים כל אחד מהם סיפור, הוא פשוט מדהים, ואותה חברה ואותה תרבות שבה אין קרוא כתוב, הסיפור של לספר סיפורים הוא אמצעי מדהים, שדרכו עוברת כל המסורת, וכל הידע שלהם, הם מספרים, מדברים המון, למרות שאין להם הרבה מילים, הם לא מפסיקים לקשקש ולדבר ולצחוק, ואני הייתי יושבת שעות על גבי שעות, ורק מסתכלת עליהם מספרים סיפור. כי אני חושבת שאם בארץ עושים קורס מספרי סיפורים, איך ללמוד לספר סיפור טוב, כשאתה מסתכל עליהם, על בעצם השבט הראשון שסיפר סיפורים, וזה הכלי שלו באמת לעברת המסורת שלו וההיסטוריה שלו, הם אלופי העולם בלספר סיפורים, וזו חוויה מדהימה, בלי להבין מילה, רק לראות אותם, מספרים סיפור. שפת הגוף שלהם, היכולת שלהם לשלב אנשים בסיפור, זה לא שאחד מספר ואחרים לא, היכולת שלהם לשתף את כולם בסיפור, הסיפור שיכול להימשך ימים על גבי ימים, וכל פעם זה סיפור בהמשכים, זו חוויה בעיניי, אחת המדהימות, הם לא הבינו איך אני יושבת כל כך בזמן, ויש לי סבלנות להסתכל עליהם, הם לא האמינו כמה דברים אני מצליחה באמת לראות מתוך הדבר הזה. ואז בלילה האחרון מגיע אותו בחור עם כלי הנגינה, והוא מתחיל לנגן שיר, ומוסטפה מתרגם לנו שהוא מספר את סיפור ההגעה של אורית ושלי אל השבט. שהוא מספר שבאנו והבאנו איתנו את המזל הטוב, שהתחיל לרדת גשם, ושהצליחו לצוד קודו, קודו זכה גדולה, זה כבוד גדול. והוא מספר שאנחנו נרטבות כל לילה, וצוחק עלינו, אבל הכי הוא צוחק על זה שאני ליטפתי כלבים והתייחסתי אליהם בחום ובחיבה, ומאז זה הפך להיות בעצם איזשהו סיפור של השבט, ובעצם מה שהם אמרו בעיקר, וזה דבר מאוד מעניין, זה שבאנו מלב טוב. כי שימו לב, כל הביקורים שלי אצל בני שבט האדאבה, אין לי אף פעם שאלת מחקר, לא באה לחקור אותם, אני לא באה לשנות אותם, אני באה פשוט להיות איתם, פשוט לראות את הדבר הזה חי
ונושם עדיין כשהוא קיים, ולהיות בו, ופשוט להיות בו ברגע. אגב, אני גם לא מצלמת המון, אני פשוט נמצאת שם, הדברים נחקקים בליבי, תמונה אחת מספיקה לי כדי לזכור סנריו-ים מאוד מאוד רציניים, והם אמרו שבאנו בלב טוב. ותראו רגע איך אורית ואני ישנות באוהל, שאמרתי לכם שכל לילה באמת אנחנו נרטבות עד ושד עצמותינו, מנסות להציל את הציוד, ובבוקר כשאנחנו קמות, הם השאירו לנו מתנה, חץ וקשת לכל אחת, שזו הייתה מחווה נורא נורא יפה, אתם רואים שהן מקושטות באמת בבבון ובצורה אותנטית, כי הם באמת אמרו בטן בלב טוב. ואז מתחיל מסע של לחזור בחזרה אל המקום שאליו הג'יפ מגיע ולוקח אותנו, אנחנו לוקחות איתנו את כל הציוד שהבאנו בחזרה, כולל כל בקבוקי הפלסטיק, כולל כל הדברים שאנחנו הבאנו, ואנחנו חוזרות, ואז רואות את ערוץ הנחל, כמה הוא התמלא וכמה גשם ירד בימים שהיינו שם. והנה אתם רואים את הערוץ מלא, כבר הג'יפ לא יכול לעבור את הערוץ הזה, אנחנו צריכות לעבור אותו בעצם ככה. ואני הייתי מסיימת בתמונה הזו, ואני אסיים בתמונה הבאה, ואז אני אגיד משפט, ואז יהיה שאלות, בסדר? אז קודם כל הייתי מסיימת בתמונה הזו, אבל אני חייבת לסיים בתמונה הזו, שזה המקלחת והשירותים של אחרי. אתם יודעים שלנו יש לוג'ים אפילו יותר מפוארים מזה, לא היינו צריכות יותר ממקלחת ושירותים, כדי באמת להודות על הרגע הזה. ואני רוצה להגיד ברשותכם כמה דברים. היה לי חלום, חלום נורא גדול, הוא נורא סקסי, הוא נורא גדול, באמת, לחיות עם בני שבט העזאב, לחיות המון המון שנים איתם ולהיות איתם. לא יכולתי להגשים את החלום, הוא היה מאוד מאוד גדול, וגם בחרתי להיות אשת משפחה, כמו שאמרתי לכם קודם כל, והמשכתי להדריך ולראות אותם, אבל ברגע שבחרתי נרגעתי, כי כשבחרתי להיות אשת משפחה נרגעתי. ואז חליתי במחלת הסרטן, והיה לי ברור שאני מגשימה את החלום. עכשיו, לפעמים החלומות הם כל כך גדולים, שנורא קשה להגשים אותם. ואז אמרתי לעצמי, את מתחילה להגשים את החלום בצעדים. את לא יכולה עכשיו לעזוב את כל החיים שלך ואת כל המשפחה שלך, זה לא יכולה, את לא רוצה, את לא בחר. ולכן אמרתי לעצמי, אני מגשימה את החלום הזה בצעדים צעדים. ובאמת התחלתי עם המסע הזה אחרי שהחליתי, ומאז אני מקפידה באמת להישאר ולהיות. לפני שנתיים הייתי חודשיים, מסתבר שגם הבית הסתדר וגם הרשת הירוקה שאני ממנכלת הסתדר, וכולם הסתדרו, וכל פעם אני דואגת לתדלק את עצמי בחלום הזה. ואני רוצה להגיד, אם החלומות שלכם נורא נורא גדולים ונורא נורא רחוקים, ולא משנה איזה חלום, תפרטו אותם ולאט לאט, אני בשבילי להיות שלושה שבועות או שבוע עם העזאב נותן לי אנרגיות לחצי שנה. אז אפשר לפרוט אותם ואפשר להגשים חלומות, ולא צריך לקבל מכות כדי להגשים את החלומות. אז תודה רבה. תודה רבה חגית, וואו, זאת הייתה הרצאה באמת מאלפת. יש כאן כמה אנשים שאני במהלך ההרצאה קיביתי להם את הווידאו, אז אם אתם מרגישים שאתם לא מצליחים לשחרר את עצמכם, אתם יכולים לכתוב בצ'אט ואני אפתח לכם. וואי, ועכשיו אני רואה כמה אנשים, כי עכשיו אני רואה תמונות קצת, ואז אני מתחילה לזהות אנשים שטילו איתי, וקצת אנשים שאני מכירה, איזה כיף. והנה אורית, אורית פה! יאללה. אז אני יכולה לתת לך ככה היילייטס, נשאלו הרבה שאלות, אבל הרבה שאלות גם שאת תוך כדי גם ענית עליהן, שאלו על מעמד הנשים, ועל באמת על התחלואה של ילדים וזקנים, על... אבל משהו שבמש ככה שאלו שוב ושוב, זה היה על אופן התקשורת שלך עם העזאבה. באיזה שפה דיברת איתם? איך הייתה התקשורת הזו כשלא היה את מוסטפה? אז תראי, קודם כל מוסטפה נמצא איתי כשאני שם איתם. הוא יכול ללכת לכמה שעות, אבל רוב הזמן ובלילות הוא נמצא איתי שם. והוא מתרגם את הדברים שצריך תרגום. אני אגיד, נורא מעניין שישבתי איתם באחת הפעמים האחרונות, ישבתי איתם והקשבתי לשירים שהם שרים, ומה שעשיתי זה כתבתי את המילים של השירים, ואחר כך מוסטפה תרגם לי מה הם עשו, וככה למדתי גם לשיר איתם שירים, והדבר המעניין הוא שכשאני פתחתי, ורשמתי הרבה שירים, וכל פעם שהם שרו שיר, פתחתי את המחברת הקטנה, כי עוד לא זכרתי,
והתחלתי לשיר. הם אפילו לא עשו את החיבור שאני קוראת, הם אמרו, יואו, אתה דאבה, את יודעת את השירים שלנו, אפילו לא הבינו שאני קוראת את השירים, תבינו את העניין הזה. עוד אנקדוטה קטנה לספר לכם, שיום אחד הלכתי ואנחנו רואים מרחוק, מרחוק, מרחוק מהסרנגטי, אנחנו רואים בעצם מטוס קטן, טס. אז מוסטפה אומר לו, אתה רואה את זה? אין מילה למטוס. אתה רואה את זה? היא באה בזה. אז מה הוא אומר לו? איך זה יכול להיות? זה כזה קטן. זאת אומרת, אתם צריכים להבין שהאנשים האלה שאנחנו באים אליהם, הם רואים ומסתכלים עלינו. הם בודקים אותנו והם יודעים מה המצב הגופני שלנו, ורואים דברים שאנחנו לא יודעים על עצמנו, אוקיי? אבל הם באמת לא יודעים איך אנחנו חיים. הם באמת לא יודעים. ובאמת כשאנחנו הולכים, הם ממשיכים לחיות את אורח החיים הזה. כי הרבה מטיילים אומרים לנו הרבה פעמים, אנחנו באים גם למסעים, אנחנו באים, וזה נראה, וזה הצגה, והכל. אז נכון שכשאנחנו יוצאים לצוד איתם כקבוצה, אז ברור שהם לא מצליחים לצוד כמו שהם צדים באופן רגיל, אבל ככה הם חיים, הם יוצאים לצוד, הם צדים בשגרה. צריך לדעת את זה. מה, יש לי עוד מלא סיפורים על הצעדים לקטים, ועוד מלא דברים, אבל אם יש עוד שאלות, אני כמובן אשמח, אבל... עוד שאלה, ככה ששאלו על התספורת שלהם. מי דואג לזה שהשיער שלהם ככה יהיה מסופר? מי זה הספר שם? אז קודם כל, כולם מספרים את כולם, יש להם סכינים, והם עם הסכינים מספרים, עושים תספורות, הם עושים גם לפעמים צמות קטנות כאלה שעולות למעלה, למי שראה, הם דואגים לזה. בגדול אני אגיד שלאנשים השחורים אין הרבה שיער כמו לנו, אבל הם באמת מגלחים את המעט שצריך ומטפלים בשיער בהקשר הזה עם הסכינים. הבנתי. עוד שאלה ששואלים פה זה לגבי הסחר חליפין. איך, מה הם בעצם מביאים? בתמורה לדברים שהם בעצם מחליפים. אז אמרתי, הם מביאים בעיקר דבש, אוקיי? ורוכשים את המתכת מאותו שבט דתוגה, שיש ביניהם רתחים שאנחנו גם מבקרים אצלם, וקונים גם את ראשי החיצים מהמתכת וגם את הסכינים. הם יכולים לקנות סנדלים כאלה מצמיגים שאנחנו רואים, הם יכולים לקנות את הסירים שאנחנו מכירים, מה שהם צריכים, הם בעצם קונים מהשכנים שלהם. היום כבר נכנס סיפור הכסף. ברגע שאנחנו מגיעים, ואגב, יש חלק מבני הדזווה שלא מוכנים לראות תיירים, נמצאים יותר בפנים ולא מקבלים תיירים, אבל אלה שכבר מקבלים תיירים, מקבלים כבר סכומי כסף שמתאימים לסכומי הכסף שהם רגילים אליהם, כן, זה לא פתאום שהם נהיים מיליונרים, אבל הם באמת יכולים לרכוש כבר דברים גם בכסף הזה. האם האנשים, האם כשאת חוזרת לשם, את פוגשת את אותם אנשים, או כל פעם זה אנשים אחרים? אז פעמים רבות אני פוגשת את אותם ככה. אני לא פוגשת את אותה קבוצה, אוקיי? כי הם מתחלפים. גם אם אני פוגשת מישהו אחד, אבל אני יכולה לדעת, אני שואלת, איפה ציפיתי? אז אומרים לי, ציפיתי שמה, איפה סאפו שמה? הם מפוזרים, זה לא אותה קבוצה. כן, יש בחור שקוראים לו מאפו, ויש פונקציה מעניינת, דיברתי איתכם על הרופא, אבל יש גם פונקציה של מספר סיפורים. ומספר הסיפורים, עובר בין הקבוצות השונות, מספר את המסורת, מספר החילויות, מספר סיפורים. אז את מאפו, לפעמים אני רואה אותו. זה נורא נורא כיף לחזור למאפו, יש קבוצות שראו אותי, נפגשת איתו, זה חגיגה מאוד, כשאני פוגשת מישהו שאני מכירה, זה חגיגה מאוד מאוד גדולה. כן. יופי, האם יש עוד מישהו כאן שרוצה לשאול שאלה? כן. אז אנחנו נעבור לשאלה הבאה, להרים יד. הנה, יש כאן מישהו שרוצה לשאול שאלה, אני פותחת את מיקרופון, רגע. רגע. תנסי בצד שלך לשחרר את המיקרופון. לא מצליחה, אוקיי, אנחנו לא מצליחים. אם את רוצה, אם את יכולה לכתוב לנו, אז תכתבי ואני אשאל את השאלה בקול רם. יש עוד מישהו, אם יש עוד מישהו, תרימו את היד, שאלו... שאלה אחרת, אולי שלמה יוכל לדבר, אולי שאלו האם יש טיולים של צלמים שומרי מסורת, שגם מבקרים את האזבה. אז קודם כל יש טיולים של שומרי מסורת, שלמה אתה פה איתנו, אולי אתה רוצה לענות? יש טיולים של שומרי מסורת, שלמה, תשחררי אותו רק עיניי. כן, אני מנסה לשחרר, אתה יכול לפתוח לעצמך? רגע, אנחנו לא שומעים אותך. שומעים אותי? כן. רגית, היה ממש מעולה, אפילו לא נרדמתי.
אני אומר את זה כמה פעמים, כל הכבוד. אני רואה גם את האנשים מרותקים, אני ממש שמח. לגבי השאלה, אנחנו עושים טיולי מסורת, שבשומרי מסורת, בפברואר האחרון היה טיול כזה, הדריך אותו שני מדריכים, את הקבוצה הגדולה, פרופסור משה אגם עם פרופסור יוסי לשם. יוסי לשם הוא בעצמו איש דתי, וכמובן זה כלל ביקור, זה בני שבט העזבה, מבקרים אותם. חוץ משבת, שבשבת לא נוסעים, עושים נשאר את כל הדברים האחרים, וגם שבת נשארים לישון במקום, נמצאים במקום שהוא מאוד נוח לטייל ברגל, וכך סופגים את האווירה של הספארי. כל ההיילייטים עושים בימים האחרים. בסדר? אז אפשר גם לפגוש את בני שבט העזבה וכל השבטים האחרים. טוב, שלמה, בהרצאה שלך אתה תספר איך פגשת את מוסטפה, אבל לא עכשיו, זה פעם אחרת. שאלו חגית לגבי האם יש להם מיילדת, איך זה עובד בהקשר הזה? יש נשים מבוגרות שעוזרות, אין מיילדת. נשים עוזרות אחת לשנייה בשטח, הן יולדות כמובן בשטח, והן עוזרות אחת לשנייה. תשמעו, אני רוצה לספר לכם משהו מאוד מעניין, שבחודשיים שהייתי בהם, גיליתי משהו שלא ידעתי עליו קודם. יש עוד שתי דקות, נת, כאילו. גיליתי שיש הרבה מאוד, לא הרבה, אבל יש כמה אנשים שמצאתי שם שהם חיים בזוגיות ארוכת שנים. בדרך כלל זה כשיש מישהו שהוא צייד מאוד מאוד טוב, ואז יש לו את בת זוגתו, והיו להם 5 ילדים. עכשיו, אתם רואים זוג, שאם הממוצע שם הוא תמותה כזאת גדולה, אז אתם רואים זוג מוצלח. עכשיו, הם נמצאים לא באזור של המחנה של הקבוצה שאני הייתי, אלא מרחק של איזה 2-3 קילומטר שם, מרחקים בכלל בין כל בקתה, זה לא כמו ישנים כאילו באוהלים, שמים אחד ליד השני, זה מרחקים יחסית גדולים. אז לתקסים הם מגיעים, אבל לאורך כל השנים הם נמצאים ביחד, ומצליחים נורא, והוא צייד מאוד מאוד טוב. עכשיו, היא הייתה עם 5 ילדים בהיריון. ואז אנחנו נמצאים מזה, והם יצאו לכמה ימים של צייד, ולפעמים אני פוגשת אותה כשאנחנו הולכות ללקט, אז היא באה ומצטרפת עם אנשים וכזה. והוא יצא לצייד, ופתאום מישהו בא בריצה ואומר, היא מתחילה ללדת והיא לבד. אתם הייתם צריכים לראות את הנשים רצות לעזור לה, אוקיי? זה משהו נורא מעניין, כי קצת חשבתי על קצת הקיבוצים, כמו שהיה פעם, של כאילו מי שכנראה הוא נורא מוצלח, די טוב לו במערכת הזאת, וטוב לו אז הוא נשאר בה. הוא לא נכנס לתוך הקבוצה, ורואים כאלה אנשים שחיים בזוגיות, מונוגמיות כזאת לכל החיים, שטוב להם. בדרך כלל זה אומר שהצייד הוא צייד מעולה. הוא חייב להיות מעולה, כי אם לא, הוא לא היה יכול לחיות לבד, אבל הם תמיד יהיו ליד קבוצה, כי הם חייבים את המסורת ביחד, הם לא לבד. יופי חגית, אז באמת המון תודה. אנחנו באמת אמרנו שעה ורבע. יש פה את האישה שמנסה, אני לא יודעת אם את רואה אותה, היא לא מצליחה, אבל כן. רגע, אנחנו ננסה עוד פעם, נראה אם נצליח. פשוט רואה אותה עם היד ככה. תנסי לפתוח את המיקרופון שלך, אני נתתי לך אפשרות. הנה. טוב, קודם כל, אני רוצה להודות לך, מזמן לא שמעתי הרצאה כל כך מרתקת, כל כך מעניינת. את שומעת אותי? שומעת, תודה רבה לך, כן. באמת, זה היה מרתק בצורה בלתי רגילה. דבר של מי שרציתי לשאול, הנה, מה קורה אצלהם מבחינה רגשית? את רואה צחוק, את רואה כעס, את רואה קנאה, את רואה... יש את זה, יש את הקנאה בצרות העין, איפה נעלמים כל הרגשות השליליים שיש לנו במערב? אז אני אגיד רגע. אחד, יש את כל הרגשות האלה, אבל יש יכולת לחיות את הרגע. זאת אומרת, עכשיו אני כועס, אני יכול לצעוק לזה, לפה, לשם, תוך רבע שעה, פתאום זה בן אדם אחר, זה כמו כשהם משחקים טניס, כל כדור, כל נקודה היא נקודה חדשה. כאילו, הם מהר מאוד עוברים את השלב הזה, יש קנאה, אבל זה לא קנאה, זה לא קנאה כמו שעל אותם דברים אנחנו מקנים עליהם, כי אצלם התרבות היא מאוד מאוד שונה. כל סיפור יחסי המין הוא בכלל לא כמו סיפור יחסי המין אצלנו. בסדר, זה לא, אין לזה התייחסות בכלל כל כך, זה לא כזה בגידה אם את הולכת ושוכבת עם גבר אחר, בסדר? אז לא על זה יש קינה, יש קינה על יחס, יש קינה על דברים אחרים. זה מאוד מעניין, יש את הכל. זה מאוד מעניין, אנחנו מסתכלים על בבונים, אנחנו מסתכלים על שימפנזים, אנחנו רואים את כל הדברים האלה, אז בטח שבאנשים האלה יש את זה כבר.
בסדר? אפילו בקופים, בפרימטים, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, זה לא... אז יש ויש כעס, ויש צחוקים, ויש הכל. יש הכל. מעולה. אז אני באמת אסיים את הפגישה. היה מרתק בצורה בלתי רגילה. חגית, אנחנו נקבע איתך עוד הרצאה, אני בטוחה שיש לך עוד מלא, ככה, סל מלא הרצאות מרתקות. ובטוחה שזאת חוויה מדהימה גם לצאת איתך לטיול הזה, לצאת איתך לטנזניה ולפגוש איתך שמה. כמדריכה את אותם בני השבט העזבה, ובכלל לטייל במקום שאת מרגישים כמה את אוהבת, וזה פשוט מדהים מדהים לראות את זה, ואת מעבירה את החוויה בצורה שבאמת אי אפשר להישאר אדישים. אז תודה רבה על ההרצאה הערב, ואנחנו מזמינים... תודה לכם, ובואו... אני רגע אגיד, רק בואו לטייל איתנו בטנזניה, כי זה באמת חוויה נהדרת, באמת. כן, ותצטרפו אלינו גם להרצאות הבאות, אתם יכולים לעשות גוגל עולם אחר בזום, ולהירשם לאיזה הרצאה שאתם רוצים, יש הרצאות מדהימות בשבוע הבא גם, ובאמת אנחנו ממשיכים את הפרויקט הזה, ואנחנו נשמח מאוד לראות אתכם איתנו. אז שיהיה ערב נעים, ולהתראות, ביי! תודה, ביי. להתראות.